שלום, ערב טוב, תודה רבה. זה אפרים סידון פה, שמי דני קרמן. אנחנו ביחד בעצם מכסים הרבה מאוד נושאים. זאת אומרת, גם את עניין הסתירה, אנחנו רוצים לדבר איתכם גם קצת על הומור ועל איך בכלל, ממה אנחנו צוחקים ולמה. אנחנו ננסה לדבר גם על כתיבה לילדים. אנחנו ננסה לדבר גם על כתיבה בהומור לילדים, אולי גם כתיבה פוליטית לילדים. ננסה לדבר גם על סתירה בכלל. יש לנו הרבה נושאים. אני, אם מישהו גם איכשהו מתעניין בלונדון, אז יכול לשאול אותי גם שאלות על לונדון. אני מקווה שיהיו לכם גם שאלות בסוף, אבל גם אם לא, אנחנו נכסה את הזמן יפה. אני גם קצת אראה דברים על הלוח באיור, ואני, תראו, אפרים ואני מופיעים הרבה יחד. אנחנו משתדלים מאוד, אני לפחות, אם אני פותח את זה, שזה לא יהיה דומה, שהופעה אחת שלנו, פשוט שגם לנו יהיה מעניין, לא רק לכם. ואני מתכוון לשאול אותו שאלה שבעצם לא שאלתי אותו אף פעם. כי אפרים, שהוא כתב סתירה עוד מימי ניקוי ראש, הטענה שלו בהרצאות שאנחנו עושים על סתירה, שסתירה עוזרת בעיקר במקרה הטוב אולי לחשבון הבנק של הסתיריקאי, אבל לא שינויים בחברה סתירה לא עושה. אפשר להתווכח על זה, וההיסטוריה מראה דברים לכאן ולכאן. לעומת זה, אפרים כתב גם ספרים סתירים לילדים. ושם ההרגשה שלי שאולי אתה חושב שאת הילדים עוד כן אפשר לשנות. מה אתה אומר על זה? קודם כל אני חושב שאפשר לשנות ילדים, בניגוד למבוגרים, כי נדמה לי שדיין אמר שחמורים לא משנים את דעתם. וברגע שאתה חמור ותיק, זאת אומרת, להודות בגיל, אני יודע, 55, שכל חייך חיית בטעות, הצבעת שמאל או ימין, לא חשוב מה, ולשנות דעות אתה צריך המון אומץ. ילדים הם די טבולה רסה, זאת אומרת, ילדים מוכנים לשמוע דברים הגיוניים. זאת אומרת, הם מוכנים לשקול כל דבר, כי אין להם דעות קדומות. אלא אם כן, זה בית, אני יודע מה, חרדי או קיצוני באופן מיוחד. אבל סך הכל, רוב הילדים באים עם ראש די פתוח, ולכן אתה יכול, אני חושב, לפחות לכוון אותם או לתת להם נקודות למחשבה שמבוגר כבר לא חושב עליהם. והרבה פעמים הכתיבה שלי הסתירית היא לא סתירית במובן של, אני יודע, תצביעו ליכוד ולא מערך, או תצביעו מרץ ולא אגודת ישראל, אלא אני מדבר על דברים שהם, פעם הייתי בטוח שמשותפים לכל הציבור בישראל, כמו על שוויון, כמו על היחס לאחר, כמו על דמוקרטיה. היום אני גם כבר לא בטוח שהדברים האלה משותפים לכלל הציבור בישראל. להפך, אני חושב שהיום כבר הציבור שמאמין בדמוקרטיה הולך ומצטמצם, לפי כל הסקרים, או הציבור שחושב שכל בני האדם שווים גם הוא הולך ומצטמצם במדינה שלנו. אז לפחות אני מנסה להקנות את זה לילדים. למשל, מי שמכיר את הספר אוזו ומוזו מכפר קקרוזו, או מעלה קרחות, או ספרים אחרים, הם עוסקים בבעיה חברתית מסוימת, שאני חושב שרצוי מאוד שכל ילד יחווה אותה. התוצאות הן לא מעודדות, אגב. לא שצמח לנו דור צעיר שהוא הרבה יותר פתוח מאשר ההורים שלו, להפך. כל הסקרים שנעשים בקרב תיכוניסטים מוכיחים שהם יותר לאומנים, יותר קיצוניים, פחות דמוקרטיים, פחות סובלניים, וזה די מדכא, אבל זה מה שיש, מה שנקרא. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להתמודד מול מערכת חינוך שהרימה ידיים מזמן בכל נושא של ערכים או בכל נושא שיש בו טיפה של ויכוח, היא משתדלת לטטא את זה מתחת לשטיח. ואז יש לנו מערכת חינוך אחת של החינוך הדתי-לאומי, שהוא חינוך באמת נהדר, כי הוא מחנך לפי הדרכים שלו, וחינוך חרדי שמחנך לפי הערכים שלו, וחינוך ממלכתי שלא מחנך לכלום, כי הוא רק מנסה כל הזמן להימנע מלשאול שאלות או לטעות תהיות או לעורר ויכוחים. הרבה פעמים שאפילו אנחנו באים לפגוש ילדים, אומרים לנו, אל תדברו על, כאילו שאנחנו מתכוונים, אבל כבר נורא, נורא חוששים, כי אנחנו ידועים, אולי שמאלנים, אולי נגיד איזה מילה רעה, חלילה וחס. ובית ספר ממלכתי אסור שיהיה בו דברים שקוראים לו דעות. דעות לא בבית ספרנו. בית ספרנו רק מה שמשרד החינוך שולח במסגרת החוזר למורים. כלומר, אני חושב שסתירה יכולה, לא רק סתירה, כל דבר שיש בו ערך יכול להשפיע על ילדים. על לגבי מבוגרים, עבודים לגמרי. אני רוצה לשתף אתכם קצת במה שקורה לנו כשאנחנו פוגשים תלמידים. אנחנו עושים את זה הרבה מאוד בתקופה הזאת, כמה פעמים בשבוע. אנחנו רואים בתי ספר יותר מכל מפקח של משרד חינוך. ממש המוני בתי ספר. אנחנו רואים
מה? אנחנו בכיתות בדרך כלל מג' ד' ה' עד ו', ככה. ד' פחות, ד' ה' ו' פחות או יותר. ואומנם אנחנו רואים את זה מנקודת המבט שלנו, כלומר, אנחנו לא נמצאים בתוך כיתות של לימוד, אבל אנחנו רואים את הילדים כשהם במסע, במגע ומסע איתנו. אבל יש לנו כמה, איך להגיד, הבחנות שאולי מיד נגיד אותם. אבל אני רוצה להסביר לכם שאנחנו, עוד לפני שאנחנו מגיעים לדבר על ספרים ועל קריאה, ואנחנו נורא ברצינות, זאת אומרת, מה שאפרים מספר להם על לבטים של סופר, ומה שאני מראה להם על הלוח, איך מאייר עובד, זה דברים שאני טוען שלא רק המבוגרים לא יודעים, אלא חלק גם המאיירים לא יודעים, מה שאני מראה לילדים בכיתות האלה. אבל עוד לפני שאנחנו מגיעים לזה, אנחנו צריכים להילחם נגד העובדה שקודם כל אנחנו בשבילם סלבריטי. אתם סלבריטאים, אתם פורסמים, אתם זה, וזה פשוט נורא. זאת אומרת, זה שכשבמקרה הטוב, או שנגיד, אם לא שמעו עלינו בכלל, אז לא שמעו בכלל, אבל אם שמעו, אז המורים אומרים להם, הם היו בטלוויזיה, והיו בזה, והיו בזה, אפשר להשתגע מזה, באמת. אחד הסיפורים הנחמדים זה שאני פעם, דווקא לא עם אפרים, אלא אני עושה מפגשים גם עם חברנו מיכאל דק, על אורך קסנר, ושם, אז אני עוד הסלבריטי היותר גדול ממיכאל, כי כשאנחנו שנינו, אז אפרים הוא כמובן ידוע. ופעם היינו בבית ספר, אני ומיכאל, והילדים רצו ואמרו, וחתימות, אנחנו לא נותנים חתימות, מסבירים להם שאנחנו, שזה לא לעניין, שמי שהסלבריטיז אולי זה הספרים שלנו ולא אנחנו. ואיזו ילדה אחת רצה אחריי לאורך כל בית הספר שהיה נורא ארוך החצר שם, והיא הגיעה אליי, מתנשפת, אמרה, אתה דני קרמן? אז אמרתי, כן, אז היא אמרה, אף פעם לא שמעתי עליך. היא ידעה שהיא צריכה לרוץ, כי כולם רצו ואמרו, וסלבריטיז זה, אבל כשהיא הגיעה, היא אמרה את האמת. אז אנחנו, עם זה אנחנו מתחילים, זאת אומרת שהילדים יושבים והם רק מחכים לרגע שאולי נחתום להם או דברים כאלה, אנחנו, יש בעיה. הם לא יודעים מי, אבל סלבריטי, אז יש להם חתימה של מי. והרי אין הנחתום, אז לא נחתום, לא נחתום, לא חשוב. אז אנחנו מדברים איתם עם הילדים קצת על, אפרים מדבר איתם על מה זה בעצם כתיבה, ומדבר איתם על חריזה ועל משקל, אנחנו מדברים איתם על הומור, ונותנים להם דוגמאות מאוד, כי מה שאפרים כותב לילדים זה בעצם, אפשר להגיד, שתי סוגות. הוא גם עושה את הספרים האלו שדיברנו עליהם, אוזו ומוזו, והפרדיננד, והאי אולי, וכל הדברים האלה. ההיגיון. ההיגיון, כל פעם אני אומר האי אולי, אני גדלתי על האי אולי, מה לעשות. אז הדברים האלה שיש להם איזשהם אמירות חברתיות, חוץ מזה יש לנו גם נונסנס מוחלט, זאת אומרת אנחנו מביאים להם גם את היופי שיש בנונסנס, ואפילו לפעמים את הנונסנס איך להגיד, המקאברי קצת. אתה רוצה אולי... כשאנחנו מדברים על שטויות או למעשה, בואו ננסה לחשוב למה אנחנו צוחקים. אבל לפני שנחשוב למה אנחנו צוחקים, אני רוצה לספר לכם סיפור מהחיים. ילד אחד היה רזה ולא רצה לאכול. התרכזה אמו ואמרה בקול, אם לא תאכל, לא תהיה לי ברירה, אני אקרא למכשפה נוראה שתאכל אותך מיד. אבל הילד לא פחד, והאמא הזמינה מכשפה. באה מכשפה והתחילה לצעוק. מה זה עושים מני צחוק? לבוא כל כך מהר ומכל כך רחוק בשביל ילד כזה, קטן ורזה, אני לא אשבע מזה. והחלטה אימא. ברגע שאני אומר, החלטה אימא, אתם צוחקים, למה? הרי אימאות זה לא, אני לא יודע כמה זה טעים, אבל בדרך כלל זה עתיר קלוריות. לא מומלץ לעשות, לעשות את זה בבית ואתם צוחקים. בסופו של דבר, היסוד של הומור זה הפתעה. ההומור בנוי על הפתעה. לא כל הפתעה מצחיקה, כלומר, אם נלך בלילה ויקפוץ מולנו מישהו עם סכין, אני לא בטוח שנצחק, אבל אין חיוך או אין צחוק שלא נגרם על ידי הפתעה. הפתעה יכולה להיות במובן הכי פשטני של מה שנקרא הסלפסטיק. אדם מחליק על בננה, אז כולנו נצחק. גם הפרופסור בין ה-80 וגם הילד בין ה-3 וגם, אני יודע מה, מנתח המוח באיכילו וגם המנקה רחובות. כולם יצחקו מאדם מחליק על קליפת בננה. אם נלך לחופה ונראה חס וחלילה את החתן הנרגש, מרים את הרגל לשבור את הכוס ומוריד אותה בכל הכוח על הרגל של אשתו, היא תצווח, אנחנו נצחק. כי זוהי הפתעה. עכשיו, ככל שההפתעה, ככל שההומור יותר גבוה, הוא דורש יותר ידע. כלומר, אם אני כבר עוסק בהומור מתוחכם, נגיד, ואני עושה פרודיה על תסביך אדיפוס. ומי שקורא את הסיפור או רואה את ההצגה לא יודע מה זה תסביך אדיפוס, אז אני יכול להיות האיש הכי מצחיק בעולם, אף אחד לא יצחק. או אם אני אעשה פרודיה על גברתי הנאווה, ואף אחד לא ראה, נגיד, פעם בית מיכאל ואני כתבנו פרודיה בשם My Fresh Lady.
במקום My Fair Lady, הסיפור על, על בחורה ממעמד גבוה שרוצה להשתלב בעם, והיא באה, הולך לשני סוחרים בשוק, שילמדו אותה, הוא מיד מזהה שהיא מגבעתיים, משכונת שיינקין, מזה וזה, איפה היא, זה, איפה היא למדה וכו', ומנסים לי ש, שהיא תוכל להתערב מה שנקרא בעם ישראל, כי היא מדברת גבוה, היא אומרת קונם עליי, היא אומרת במטותה, ואף אחד לא מבין אותה. אז זה נורא מצחיק אם אתה מכיר את My Fair Lady, אבל אם אתה, ואם אתה לא מכיר את My Fair Lady, אז My Fair Lady לא מצחיק אותך. אז ככל שההומור הוא יותר גבוה... אתה מוכן לספר בשבילי את הסיפור על, על החצי המנשה ש... אז זה אולי אחרי זה, שנגיע לתנך. לא, אבל זה, זה שייך לעניין הזה של, של לדעת את המקורות. או, את ה... למשל, כן. הייתה לי פעם סדרה בטלוויזיה החינוכית שקראו לה חצי המנשה. שזה הייתה בנויה על... חצי המנשה. זה היה פרודיות על התנך. זה היה סדרה מצחיקה כזאת. ובאחד הפעמים, אחד המשתתפים שם כתב שיר על אוכל. עכשיו, אני לקחתי את קינת דוד ועשיתי ממנה פרודיה. זה הלך ככה. הצלי ישראל על במותיך חלה. איך נפלו פירורים? אל תגידו בגט, אל תבשלו בחרצות אשקלון, פן תעשן הבנות פלישתים, פן תעשן הבנות הערלים וכו'. אני לא זוכר איך זה ממשיך, אבל זה נגמר. צר לי עליך, אחי יונתן, נפלאה ותחה לי מאהבת נשנושים. עכשיו קראנו את זה, והיה שם בקהל, בין השחקנים, יורם גאון וליאורה ריבלין. כל השחקנים מעל גיל 40 נורא צחקו, והחבר'ה מתחת לגיל 40, כולם בוגרי תיכון, בבית ספר למשחק, אנשים גברו צוואר, הסתכלו אחד השני ושאלו, מה מצחיק? אז יורם גאון שואל את אחד מהם, לא שמעת על קינת דוד? לא. אז הוא מסתכל באחד בשיא התמימות ואומר, מה, כבר אז היו קינים? עכשיו אפילו המושג קינת דוד לא דיבר אליהם. כלומר, אתה רואה שהיום... זאת אומרת, זה נורא קשה לעשות הומור מתוחכם, כי אנשים כבר... בזמנו, אבא אבן אמר על גולדה מאיר שיש לה אוצר מילים של 250 מילה בסך הכל. אבל למה היא לא משתמשת בכולם? אותו דבר היום. היום אתה רואה, בכיוון שהשפה היום זה של אס-אמסים, ובאס-אמסים אתה חוסך במילים ואתה משתמש בהמון כל מיני סימנים שבאים לבטא רגשות, אתה כבר לא כותב היום, אתה רק מסמס. אחת השאלות שהכי שואלים דני ואותי בבית ספר, כמה זמן אתה רושם ספר? תגיד לי, זה קשה לרשום ספרים? אין, לא הביטוי של הכתיבה כבר לא קיים היום, רק רושמים. ואנחנו אומרים להם, לא, אנחנו כותבים, לא, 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 כמה זמן אתה רושם? ואם אני אהיה גדול ואני רוצה להיות סופר, מה אני צריך לדעת כדי לרשום? רק הפועל לרשום קיים היום בקשר לדבר הזה. וזה די מעצבן. בפרודיה הזאת שאני מדבר עליה, My Fair Lady, אמרנו שם שהיום בעברית, העברית מתחלקת לתנועות קטנות ולתנועות גדולות. התנועות הגדולות זה יאללה, אמא שלך וכל מיני, והתנועות קטנות זה נע וזה, זה היום העברית של ימינו. וזה קשה היום, היום למשל, ילדים לא יודעים תנ"ך, הם לא יכולים לקרוא תנ"ך, זה היום המקצוע הכי שנוא בבתי הספר, יותר מפיזיקה וכימיה, ילדים שונאים תנ"ך, הם לא יכולים להבין את זה. וזה נורא והיום, זאת אומרת, לגדול בארץ שלנו ולא לדעת תנ"ך, אז למה פה? ניו זילנד הרבה יותר נחמדה. וזה, אני יודע שכל דור אומר, הדור הולך ופוחד, ולנו קראו דור האספרסו וכולי, אבל מבחינת העברית ומבחינת הספרות, אנחנו נמצאים במצב שילד לא יכול לקרוא את ביאליק היום, אני לא מדבר על מפו, אני לא מדבר על שניאור, אני לא מדבר על כאלה, את ביאליק אי אפשר לקרוא היום, ולדעתי עוד שנתיים שלוש אי אפשר יהיה לקרוא את גרוסמן, או את עמוס עוז. כי זה עברית מורכבת, כי זה עברית עם תיאורים גבוהים, והיום העברית היא רזה, ובעיקר החיוך והסימן או כל הזה במקום... ו-2 מיליון אנשים מכובדים, 2 מיליון. כן, אני לא זכר ואני קבע זה בכלל, זאת אומרת, כמה פעמים אנחנו נפגשים של שני ילדות הלכו או שתי ילדים, על זה אני בכלל לא מדבר. השפה משתנה, אבל זה גם טבעי, זה אין שפה שמצליחה. לא, אבל יש עדיין שפות, יש עדיין שפות, תשמע, למשל, ילד אנגלי יכול לקרוא את שייקספיר, אני חושב. ילד ישראלי לא יכול לקרוא תנ"ך. לא יכול, לא. העברית, תראה, זה שהעברית משתנה זה בסדר. זה בסדר גמור. השאלה היא, מה שקורה, ואני מאחר ואני קצת טיפה אנגלופיל ואני מכיר זה, אז כשמדובר שם על סלנג למשל, אז מה שקורה, סלנג מתחיל בעצם בשכבות מה שנקרא די נמוכות, ושם בכלל עוד יש שכבות, אנחנו גם הרי, אתה יודע. פה בארץ, וברגע שמילה שם
מתקבלת ועולה קצת, ואחר כך גם אקדמיים אפילו מתחילים להשתמש בה, אז היא מצטרפת ללשון, וזה מאוד יפה, גם מהסלנג. אצלנו זה בדיוק ההפך, אצלנו שבאה מילה חדשה, באה מילה שיגעון, אז היא מחסלת את כל המילים של טוב ונפלא ומצוין, העיקר אומרים שיגעון. זאת אומרת, במקום שהיא תצטרף אחר כך לעוד איזה רובד, לעוד איזה ניואנס מסוים של, של מה שאפשר להגיד טוב בעברית, המילה הזאת שיגעון, שזה יהיה לה את הנישה שלה, לא, היא מחסלת את כל היתר, וזה מה שמרדד את השפה, כי זה שהשפה משתנה, זה בוודאי, חבל על הזמן. אני... שהיום זה כבר, אין כבר חבל, אז יש דברים הרבה יותר חדשים. אני רוצה לחזור קצת להומור. לא, אולי אני רוצה להוסיף קצת. סורי, לא, לא. עכשיו, ההומור הכי טהור, זה הומור של הנאנסנס, של השטויות, למה? כי אין בו מוסר השכל, כי אין בו, אחרי שאתה שומע שיר כזה, או סיפור שהוא ממש לא הגיוני או שטותי, אתה לא יכול לשאול מה התכוון המשורר באומרו. למשל, סתם נגיד, ניתן לכם דוגמה. בגן קטן של ירקות, עבד שנים גנן, שלא גילה לא בשועית ולא בקרוב עניין, לא בבצל ולא באפונה הריחנית, אלא היה הולך ישר תמיד אל הצנונית. כן, הוא אהב את הצנונית, והיא אותו גם כן. לכן שמחה שהוא רצה איתה להתחתן. הם התחתנו. ואחרי, אני חושב, שנה ילדה סוף סוף אותה צנונית בפעם הראשונה. והמיילדת לגנן, אזי לך שבלת. אתה אבא? מזל טוב, נולד לך סלט. סלט נחמד, חתוך קטן, 2 קילו הוא שוקל. והגנן והצנונית קראו לו יחזקאל, על שם הסבא, נחום. אז אם תשימו לב, יש פה, אנחנו בונים על הפתעות. שהן אבסורדיות לגמרי, ואחרי שיר כזה אתה לא יכול לשאול את הילד מה התכוון המשורר בו אומרו, זאת אומרת, מה, שילדים, שלכו תחפשו בגן הירק קלות או דברים כאלה. כן, וזה, וזה למשל נורא אופייני להומור האנגלי. ההומור האנגלי, בניגוד להומור היהודי, שבטח דני עוד מעט ידבר אליו, כי הוא אלוף הארץ בבדיחה היהודית, הוא הומור שדווקא שהוא נעשה על ידי אנשים נורא נורא משכילים. מי שראה, אני מניח שראיתם את חבורת המונטי פייתון. חבורת המונטי פייתון עובדת... מונטי פייתון זה החבורה... החבורה הכי ידועה של הסרטים. עכשיו הם יחדו ככה... הם אנשים נורא רציניים, כולם בוגרי אוניברסיטאות, פרופסורים, דוקטורים וכולי, והם עוסקים בשטויות הכי הכי באמת מצחיקות, והם עושים את זה נורא נורא ברצינות. ממש הכל נורא נורא ברצינות. והקונטרסט הזה בין הרצינות התאומית של המבצעים ובין הדברים שהם מראים, אני לא יודע אם את מכירים, יש קטע של הליכות שטותיות. יש משרד באנגליה של הליכות מטופשות. ואנשים מציעים שם כל מיני הליכות. טוב, חבל ש... לא, לא חשוב. מה? ללכת. כן, כן, כן. אבל זה הכל נורא ברצינות. יש משרד ממשלתי, ויש שר, ואנשים באים, וזה, כן. אבל אז זה מה שיפה בהומור האנגלי. כלומר, בניגוד להומור היהודי, כמו שאמרתי, דני ידבר עליו, שהוא הומור של... עוד אולי עוד איזה הערה קטנה, ככה, אם אנחנו כבר מדברים על הומור. הומור זה נשק של חלשים. כשאתה חזק, כשאתה בריון, אתה לא צריך הומור, אתה מחסל את הדברים משתי סתירות לחי. כשאתה חלש, כשאתה לא כל כך מסתדר בחיים, אז ההומור זה הדרך שלך לשמור על שפיות. לא פלא שבדרך כלל, האלו שיוצרים הומור זה הילד הכי נמוך בכיתה, או הילד הכי מכוער, או כזה שלא הולך לו כל כך עם בנות. אם תסתכלו למשל מי יוצר הומור בארצות הברית, אין כמעט וספי, מה שנקרא, בלונדיני גבוה, פרוטסטנטי, עיניים כחולות שגמר יל והרווארד. זה קושים, זה יהודים, זה איטלקים, זה פורטוריקנים, זה מל ברוק, וזה אדי מרפי, וזה כל המיעוטים יוצרים הומור. ההומור גם, אם תשימו לב, כל הבדיחות הן תמיד על מישהו יותר גבוה. הבדיחות הן על אנשים יותר חזקים מאיתנו, הבדיחות על פוליטיקאים, על עשירים, על בנקאים. אין כמעט בדיחות על עוזרות גננות. לא נתקלתי אף פעם ב... אני יודע מה, בדיחות על... אני יודע מה, סנדלרים. תמיד זה יהיה תמיד על מישהו שאתה צוחק עליו כי לך אין את הדברים שיש לו. ואז עמדת החולשה אתה יותר גיבור, כי בבדיחות אנחנו תמיד מנצחים. ההומור זה הדרך כמעט היחידה לשמור על שפיות שלנו במצבים נורא קשים. ויש המון עבודות, כולל עבודות מחקר, על הומור במחנות ההשמדה. גם במחנות ההשמדה אנשים שמרו על הומור כי זה היה הדרך שלהם לא להשתגע. אנחנו יודעים שחיילים לפני קרבות ובזמן קרבות מספרים בדיחות על מוות ופציעות, חולים בבתי חולים מתבדחים על המחלות שלהם. זה תמיד ככה, כי זאת הדרך שלך להתמודד עם מציאות קשה. והסאטירה בנויה על העניין הזה, זה באמת של חלשים נגד חזקים. אפילו אתם יודעים, נגיד אם אנחנו צוחקים, נגיד,
אתה אומר, נגיד, צוחקים על שחורים. בדרך כלל, רוב הבדיחות של לבנים על שחורים זה על אורך עבר המין שלהם. כי ללבנים יש יותר קטן. או אם נגיד בדיחות של גברים על נשים, גם כן באו מעמדות של חולשה, כי הם יודעים מי יותר חזק. ולכן תמיד, אין כמעט בדיחות של נשים על גברים. למה? אתה יותר חזק, אתה לא צריך. עכשיו מתחיל כבר. אבל בדרך כלל זה ההומור של חלשים נגד חזקים, וכמו שדני מספר, לפני כמה זמן עשו מחקר, האם קיים עוד בארץ הומור יהודי? כי ההומור היהודי זה היה הומור של חלשים. זאת אומרת, אם אתה תיתן לעצמך שתי סטירות לחי, שיבוא הפריץ, זה פחות יכאב לך. ועשו מחקר, אופרה נבו, הבת של אשכול והאימא של אשכול נבו, והיא גילתה שיש בארץ הומור יהודי, אצל ערבים. ואני לא צוחק. וזה מחקר רציני, זה לא בדיחה, כן. אני עכשיו? עכשיו אתה. תודה. רגע, אז אולי... אני חייב. דני קרמן, כמו שאתם מכירים אותו, אחד הפרופסורים הידועים במכון ויצמן לחקר תורת הקוונטים, המחקר שלו על איזוטופים זכה באמת לקללות נוראיות. אבל מה שכן, הוא באמת, אני חושב שהוא יר למעלה מ-450 ספרים, אני חושב שהוא יכול להיכנס לגינס. מי שקרא, זוכר את דבר אחר, את העיתון המנוח, הסאטירי ש... יצא לאורך 22 שנה, אני לא חושב שהיה בארץ משהו סאטירי שנמשך 22 שנה, קודם בדבר זיכרונו לברכה, ואחרי זה בידיעות אחרונות, השם ממקום דמו, כל ה-22 שנה האלה דני היה, מה שנקרא, במערכת, אם זוכרים את שלמה ניצן עם ענו, מי שעמד מאחורי ענו זה דני, בקיצור המון המון דברים בתחום הסאטירי. וגם, אם אתם זוכרים את ספר, את שני יהודים נוסעים ברכבת, או ספר הבדיחות האדום, דני הוא באמת אספן בדיחות כפייתי, אין כמעט בדיחה בארץ שמשתובבת והוא לא נתקל בה, או לא מכיר אותה, והוא גם בעיקר מומחה לעניין של הומור יהודי, של בדיחות יהודית וכו'. עכשיו, אם אני קצת דיברתי על הומור אנגלי, אז בוא אני אשאל אותך, יש הומור יהודי בכלל? או, אז אחר, ואני כבר הרבה שנים מתפרנס מזה שאני מרצה על זה, על הומור יהודי, אז בעצם אני בא להגיד שאין. זאת אומרת, יש בדיחה יהודית. לא יידיש? מה? לא יידיש? לא פעם יידיש. לא יידיש, יידיש. תכף נדבר גם על יידיש. מישהו פה יודע יידיש? מה זה? כן, לא. אפרים לא מרשה לי לדבר יידיש. נכון. הוא אומר שזה עושה... למרות שעכשיו כתבתי הצגה ביידיש, ג'יגל ושוב אחר מקים שנים. בלי לדעת יידיש אפילו. טוב, תכף אני... תכף נדבר על זה. תראו, אני... באמת... יש דבר שנקרא בדיחה יהודית. אם אתם מכירים את הספר של, את שלושת הספרים של דרויאנוב, ספר הבדיחה והאחידות, שזה אולי אוסף הנפלא ביותר של בדיחות, לפחות שאני מכיר, בכלל מהשפות, ממה שאני מסוגל לקרוא, זה ספר נפלא. אבל גם דרויאנוב עצמו לא אומר את המושג הומור יהודי, הוא מדבר על הבדיחה היהודית. ואכן, בדיחות יהודיות זה באמת דבר שאפשר לדבר עליו הרבה מאוד. הומור יהודי זה בדיוק ההומור הזה, שהיה נכון אגב, אם כבר, כן הם אומרים הומור יהודי, אז זה היה רק באירופה, ולא רק באירופה, אלא במזרח אירופה, בסך הכל בפולין וברוסיה, אפילו בצרפת, בגרמניה ובאנגליה, הבדיחות היהודיות האלה לא עבדו, לא סיפרו אותם, וגם אז, רק אשכנזים, ורק בתקופה מסוימת מאוד מאוד מאוד, ולכן זה מקושר עם היידיש, ולכן זה. זאת אומרת, זה ההומור שאפרים אמר, שאנחנו צוחקים מעצמנו, כדי שאחר כך כשיבוא ה... פריץ ויעשה לנו את הזה, אז אנחנו נהיה כבר מחוסנים. הבדיחה אולי היהודית הכי, איך להגיד, שכוללת בתוכה את כל אבות ההומור היהודי, מה שנקרא, זה הבדיחה הזאת שבערב פסח מצאו, שם אחרי המקווה מצאו גבייה של ילד נוצרי. נו, והיהודים ישר נכנסו לפאניקה, ילד, כן, לא אמרתי, נכנסו לפאניקה, הנה עכשיו יתחיל, אתם יודעים, ככה היו מתחילות כל ה... הפוגרומים ועלילות הדם, כי הם, הגויים מספרים שאנחנו משתמשים בדם של ילדים, כמה כבר דם של ילדים אנחנו צריכים נוצרים למצוא, אתם יודעים מה את מאוד, אבל נגיד, הם חושבים. ואז היהודים נכנסו באמת למגננה וכל הראשי הקהל התאספו למטה בבית המדרש, במרתף וזה, ובחמש אחרי הצהריים מתפרץ השמש, נכנס פנימה ואמר, יהודים, אפשר לשמוח, הוא אומר, הילד יהודי. שזה באמת בדיחה שאפילו לא נעים לצחוק כשאתה שומע את הזה שלה. הבדיחות האלה באמת, יש בדיחה שאני נורא אוהב למשל, שהולכים שני יהודים ביום שישי, מסכנים, אין להם כסף לשבת ובכלל, והם רואים שבכנסייה יש שלט גדול ליד הכנסייה, שמי שיבוא ויתנצר ממש הרגע יקבל 50 רובל.
אומר יהודי אחד, מה אכפת לך? בוא נתנצר, מה אכפת לך להיות נוצרי לאיזה חצי יום, העיקר שהיה לנו קצת כסף לשבת. אז הוא אומר, בסדר, אז אחד נכנס ראשון, ושמע, השני מחכה לו בחוץ, איזה רבע שעה, כשהוא יוצא, הוא אומר לו, נו, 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 קיבלת 50 רובל, אז הוא אומר לו, אתם היהודים, יש לכם רק כסף בראש. עכשיו, אני תכף אדבר איתכם מעט מאוד גם על מנגנונים, אז אתם תראו לאיזה מנגנון הדבר הזה שייך. יש, למשל, אני יודע, מהסיפורים היהודיים, אחד הסיפורים היפים שככה תמיד אני אוהב להזכיר, זה על שני יהודים שנוסעים בעגלה, הרי רוב הספרים זה שיהודים נוסעים ברכבת, אבל נוסעים בעגלה, ופתאום באמצע הדרך אומר, אבן... בדרך כלל שיהודים נסעו ברכבת זה לא נגמר טוב. בדיוק, כן. אבן שחוסם את הדרך. נו, יושבים שני היהודים בעגלה, מזיץ, מתרחת ביידיש, אפרים, משתי מילים הוא מרשה לי כל פעם להגיד ביידיש, יושבים וחושבים, בוא סטיטמן, מה עושים? יש אבן גדולה באמצע הדרך. אחד אומר, בגמרא כתוב ככה, אחד אומר ככה, ואומר, במשנה יש איזה אבן כי ימלוך, אני יודע, כל מיני כאלה, וזה וזה, ואז מגיעה עגלה עם שני גויים, אלה רואים את האבן, מפשנים שעבולים, סבכים את האבן, נוסעים הלאה, אז יהודי אחד אומר לשני, תראה גויים, ישר בכוח. עכשיו, זה באמת, יש פה את, גם את הצחוק על, לכאורה על הגויים, אבל בעצם הלעג הוא בעצם הלעג העצמי. הסיפור נגיד על שני יהודים שנוסעים הפעם באונייה, אם אתם רוצים, נגיע לכל הנוסעים באונייה, והאונייה מחשבת להישבר, כמו שהיה כתוב פעם בספרים, יש שערה ענקית וכמעט הולכת לטבוע, ויהודי אחד עומד, הרשראי, צועק, וחי וקויים מקלל ומתפלל, ואומר לו, השני אומר לו, בוא שראי, סתם, מה אתה בוכה? אומר, זו אונייה שלך. שוב, זה באמת, זה הסיפורים היהודים המאוד מאוד מאוד קלאסיים ככה, אחד אומר לשני, הייתי אצל הפריץ היום בבוקר, אז הוא רצה לתת לי 5 סטירות. אז הוא אומר, מה, איך אתה יודע? הוא אומר, מה, אני לא התבלבלתי, ספרתי. אז הוא אומר, אז למה אתה אומר רצה? זאת אומרת, אתה לא מכיר אותו, זה הפריץ לא רוצה, הוא לא נותן. אז זה הכל כאלה, באמת, גם הבדיחות האלה שהיהודים תמיד מנצחים את הגויים, כמובן, אתם מכירים את הסיפור הזה, זה סיפור ידוע על הוויכוח בין הרב והכומר, שהוא אומר לו, תראה, הכומר אומר לרב, תראה איזה מין דת יש לכם, תסתכל על הבית כנסת שלכם, מלוכלך, תראה, תשווה את זה עם הכנסייה, תראה כמה נקי שם, ואיך התפילות שלכם, וזה, תראה אצלנו שקט, שרים, בזה, אצלכם יש צועקים, צורכים, ובלוויות שלכם, תראה איזה לוויות נוראיות יש לכם, תראה אצלנו כמה זה, אז אני אומר לו, בואו אני אגיד לך, אני אענה לך אחד אחד, הוא אומר, קשר לבית כנסת, איך שזה נראה מלוכלך, אז הוא אומר, אצלכם יש אישה. זירם, תהי מנקה, בדת הנוצרית יש אישה. הוא אומר, ובקשר לזה שאנחנו צועקים בתפילה, טוב, אלוהים, אלוהים שלכם הוא צעיר, הוא עוד שומע, אלוהים שלנו קצת יותר, כאילו, הוא לא שומע כל כך טוב. ובעניין הלוויות, אתה יודע מה, גם אני יותר אוהבת שלכם. אז זה אחר כך, כמובן שיש את הסיפור, את כל הסיפורים היהודיים, שבין בין אדם לקונו, זאת אומרת, בין אדם לאלוהים, כמה ש... מפני שהבדיחות באמת, באמת הראשונות שהתחילו, היהודיות היו בעצם של אנשי השכלה. הם היו בעצם, והם רובם היו כבר, מה שנקרא, אז נחשבו לכופרים. אז הבדיחות האלה, והבדיחות, יש בדיחה שאני נורא אוהב, שיהודים, היה שנת בצורת, יהודים הגיעו לרב של לבקש להתפלל. בשביל שירדו גשמים, אז הרב אמר, לא, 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 אתם כולכם כופרים. אני לא מוכן. אמרו לו, מה זה? אנחנו כופרים? אז אמרו לו, הוא אמר להם, כן, כן, אם הייתם מאמינים, הייתם באים עם מטריות. אני גם, אפרופו, בצורת, יש סיפור שגם כן הייתה בצורת וזה, ואז באו לרב, טוב, אני תכף אפסיק, אני לא נכנסתי קצת לזה. באו לרב, אמרו לו, אוי, מה קרה? אז הרב אמר, כנראה שיש איזה חטאים במסתרים שגרמו לבצורת הזאת. אז באמת, הלכו וחיפשו ומצאו, כמו שדוריאנוב כותב, איש ואישה במסתרים. אני איש נשוי, אישה נשואה, בוגדים בזה. לקחו אותו לרב, לקחו אותם את הזוג הזה וזה, ותוך כדי שלוקחים אותם לרב, כל הקהל זורק עליהם אבנים, אז בא שמע ישעיה הכופר של הזה ואמר, עידן, עידן, אל תעשו להם כלום, אולי בשנה הבאה יהיה מבול ונצטרך אותם, נצטרך לעצור את הגשם, אנחנו צריכים לשמור אותם. זה כל כאלה סיפורים יהודיים. אחר כך אני אולי עוד רק אכנס למישה אחת, שאני, טוב, אני, לנישה אחת, וזה איך להגיד, חוסר הפוליטיות קורקטית כשמדובר בנשים. אי אפשר לתאר, כשקוראים את הבדיחות היהודיות של פעם,
אין בדיחה אחת שהאישה יוצאת שם טוב, ממש. זאת אומרת, מ-152 הבדיחות שדרויאנו מייחד בפרק שנקרא בין איש לאשתו, אף אולי שתיים האנשים יוצאות שם די בסדר. ברוב המקומות פשוט הוא קבר את אשתו, הוא עומד על הקבר ובוכה ובוכה ובוכה, אז הרב אומר לו, למה אתה בוכה, מודקה? הוא אומר, אתה לא מאמין בתחיית המתים? הוא אומר, אני מאמין, ולכן אני בוכה. והדברים האלה ש... או שאחד, אותו המודקה שהיה נשוי פעם אחת, אשתו מתה, אז הנשוי לאישה שנייה, מתה אף היא. שלישית, גם אותה הוא קבע. בסוף, לימים גם הוא, מה שנקרא, עבר לעולם הבא, ושם אומר לו המלאך רפאל, אומר לו, תשמע, פה זה לא כמו בארץ. פה אתה יכול לקבל רק אישה אחת, אבל יש לך פה שלוש. אז תחליט מי שאתה רוצה, אני מניח שאתה רוצה את האחרונה, שהיא הכי צעירה. אז הוא אומר, לא, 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 את הראשונה. אז הוא אומר לו, מה פתאום? וזה אומר לו, לא, לא, אומר, אתה אולי רפאל, מלאך גדול, מבין במלאכות, הוא אומר, בנשים אתה לא מבין. אישה כמה שהיא יותר באדמה, ככה היא יותר טובה. זה אומר מות כחבד למלאך שעולה וזה. ויש גם אפרופו אדמה, אז יש את הסיפור שאחד אומר לשני, איך אשתך ואיך היחסים ביניכם. אומר, די בסדר, רק שיש לנו בעיות עם האדמה קצת, בעיות אגרריות, מה שנקרא. אני אומר לו, אגרריות, אתה יעלומן, אבא שלך חלפן, אמא שלך פרוונית, מה איזה אדמה? הוא אומר, לא, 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 אני אגיד את זה בידי. זי מן תזיר דף של זן אינדררד, היא חושבת שאני צריך להיות באדמה, ואני חושב שהיא צריכה להיות באדמה. זה העניין של הבעיות באדמה ביניהם. זהו. אז אני רוצה בכל זאת להגיד שיש בכל זאת, אחרי שאמרתי, שהסברנו שבעצם המנגנון הזה של הצחוק העצמי, שיש אגב אנשים שטוענים שזה בעצם ההומור הכי טוב, מה שנקרא, שכאילו מיוחס ליהודים, לפעמים כבר אמר, כל מקום זה היה גם לצוענים ועכשיו גם לערבים, איפה שיש ציבור מדוכא, מדוכם, איך אומרים, שם יש את הסוג הזה של ההומור. אבל יש בכל זאת דבר אחד שאני כן, בזה אני אסיים את הצד של ההומור היהודי, כי יש לנו כך הרבה דברים לדבר עליהם, אז אני, וזה מייחד באמת את ההומור במנגנוניות שלו. וזה ההומור המפולפל. באמת, הצורה של הלימוד של הגמרא, זה באמת קשה לי לראות גויים שיעשו בדיחות מהסוג הזה. זה בדרך כלל בדיחות שכבר השורה הראשונה בהם מניחה איזו הנחה מטומטמת, ואחר כך בונים טמטום על טמטום. זה סוג איך להגיד הנונסנס היהודי, אם יש דבר כזה. אז למשל, שבים שני תלמידי ישיבה, מדברים, אחד אומר לשני, אני לא מבין את הפוסטה, את הדואר, הוא אומר. מה? הרי אני נותן להם קופייקה, אתם יודעים, זה מטבע כזאת רוסית, והם נותנים לי בול שעולה קופייקה. אז איך הם מרוויח? מה הוא מרוויח? זה כבר, זה מחשבה של תלמיד ישיבה כזה. אז הוא אומר לו, בוא אני אסביר לך, אני אסביר לך. כשאתה קונה בול של קופייקה, הבול הזה הוא טוב למכתב ששוקל עד 2 גרם. ורוב המכתבים הם גרם אחד, לא יותר. את הגרם הזה, זה הדואר מרוויח. כן. זה באמת צורת מחשבה של, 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 של יהודים שבאה מתוך הלימוד, באה מתוך הפלפול של הגמרא. אותם שני יהודים אומרים, עומדים נגיד תחנת רכבת, רואים רכבות. רכבת אחת נוסעת מפינסק למינסק, ואחת ממינסק לפינסק. אתה מכיר את זה, אני בטחו ספר אם אתה רוצה. לא, אני לא יודע. ואחד אומר לשני, בזאת יש חיילים עם מכנסיים אדומים, בזאת יש חיילים עם מכנסיים כחולים, ואומר אחד לשני, אתה מבין על ארמי, על צבא, אתה מומחה לצבא, בוא תסביר לי פה מה זה. אז הוא אומר, אלה פה שנוסעים ממינסק לפינסק, מכנסיים הכחולים, זה ארטילריה. ואלה שנוסעים ממינסק לפינסק, מכנסיים האדומים, אלה קוולריה. וככה, אז הוא אומר לו, מה רואה המלכות, כמו שכותב דוריאנוב, מה רואה המלכות לבזבוז כזה? יכולה להשאיר את אלה פה. ואת אלה פה, ורק לשלוח את המכנסיים לשני הצדדים. אז כבר טוב, נכון, אבל זה עוד לא נגמר, כי הוא אומר לו, כן, באמת דברים אמורים, אם לכל חייל היו 2 זוגות מכנסיים. איך ישלחו להם את המכנסיים? ועוד בדיחה מהסוג הזה, גם כן של הפלפול, שבאמת אני לא רואה נגיד איסלנדים או נורווגים מספרים את זה, זה שגם כן אחד בישיבה ככה, מישהו יוצא עם שאלה, אומר, קילה, הרניה, קילה, אתם יודעים, יהודים היה להם קילה בצד אחד, חורים בצד שני, בתוך זה תמיד אפשר למקם את היהודי, שיהודים, פה איזה. מי שהיה לו קילה משני הצדדים, זה בכלל היו אומרים, השיינר יד, יהודי אחר. אז הוא אומר, קילה, האם זה מסע, או שזה יופי, או שזה נוי? שאלה טובה, זאת אומרת. כי אם זה מסע, הוא אומר, למה לא סוחבים את זה על הגב? ואם זה נוי, אז למה לא תולים על הצוואר? אז יושבים ודנים וזה, בסוף אחד אומר, לאוילם נוי, נוי. אז הוא אומר, נו, אז
הנה שאלה, חזרה שאלה לקדמותה. הוא אומר, למה לא תולים על הצוואר? הוא אומר, כדי לא לבייש את מי שאין לו. טוב, אחר כך נדבר על עוד אולי אלומור. רגע, אולי אני רוצה עוד להוסיף. כן. דניאל סיפר הרי עכשיו טיפה מהים הגדול של הבדיחה או של ההומור היהודי, ואתה שואל את עצמך מאיפה זה מגיע. הרי בתנ״ך, יודעים, המילה צחוק על כל נגזרותיה מופיעה בתנ״ך 13 פעמים בסך הכל. תחשבו כמה יש דמעות, דם, מלחמות וכו', וצחוק 13 פעמים בסך הכל, וגם אז לא תמיד במושגים שלנו, כי אם כתוב למשל שאבימלך נשקף מהחלון ורואה את יצחק מצחק את רבקה אשתו, זה לא שהוא מספר לה בדיחות, הוא דגדג אותה. עכשיו, בכל התנ״ך יש בדיחה אחת. אם אני אספר לכם אותה פה, לא תהיינה תופעות של בריחת שתן או נפילה מהכיסא. כשאליהו הנביא וכהני הבעל עומדים בהר הכרמל לבדוק אלוהים של מי יותר גדול, אז הם עושים תחרות, בונים שני מזבחות, וכל אחד צריך לצעוק לאלוהים שלו שיוריד אש מן השמיים. ואז אומר אליהו לנביאי הבעל, קראו אתם תחילה כי אתם הרבים. זה 450 כהני בעל מול אליהו הנביא לבדו. ואז הם מתחילים לצעוק, הבעל ענינו, הבעל ענינו, ואין קול ואין עונה. ואז כתוב שם במלכים, והיא בצהריים, ויהתל בהם. פעם ראשונה, פעם יחידה שמופיע הפועל הזה, יענית בדח, אתם צחק על אליהו, ויהתל בהם אליהו לאמור, ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, אולי נרדם וביישן. זאת הבדיחה היחידה בתנ״ך. ואחרי זה... אפשר שלופטר. כן. אחרי זה, זה, ובכל זאת, מעם כזה שהמושב ליצים נחשב לחטא גדול, ואם אתם, אתם לא זוכרים, אבל אם אתם, בתנ״ך מסופר על שרה, שברגע שמודיעים לה שהיא עומדת ללדת בן, בגילה, בן 90, והרעיון ללכת בגיל 90 לטיפת חלב נראה לה די מגוחך, אז כתוב, ותצחק שרה. ויאמר אדוני אל אברהם, למה צחקה שרה? אגב, הביטוי למה צחקה, זה לא מופיע אצל מיכל, זה אצל נעמי שמר. אין דבר כזה למה צחקה מיכל. זה למה צחקה שרה, ותכחש שרה ותאמר, לא צחקתי. ויאמר אלוהים, לא כי צחקת. אוי ובוי, צחקה. וכמו שאמרתי, מעם רואים יבש כזה, שבדיחה אחת בכל הספרי התנ״ך, הגענו לעם כזה שבאמת מייצר הומור אדיר וכו', וזה כמו שאמרתי, כי... אחרת היינו משתדלים. כי בהומור אנחנו מנצחים. בבדיחות תמיד, שאני יודע, הרב מתווכח עם הכומר, הרב מנצח. או כמו שאמרתי, יהודי נוצרי וכולי עולים לרכבת, היהודי מנצח, וכמו שאמרתי, כשיהודים עלו לרכבת זה לא תמיד נגמר. מה? איזה אופי יש לבדיחות של הגויים, מה שנקרא. אז למשל, זה מעניין, כי אני מצטט קטע דרויאנוב. הוא טוען, יש בכלל ויכוח, על ההומור שבנוי על בדיחות לשוניות או על משחקי מילים כאלה. הוא טוען שליהודים בכלל לא היה הומור כזה, ומה שנקרא ההומור הקלמבורי, ככה נקרא משחק מילים בעצם בשפה, בכמה שפות, אז הוא טוען שההומור הזה הוא הומור של גויים לגמרי. הוא מביא כל מיני דוגמאות. היום זה לא נכון, בארץ המון הומור של משחקי מילים, אבל אולי תכף... אני רוצה... בסדר, אולי נכון. קצת כן? על משחקי מילים. יש לנו ויכוח עם ביני ובן דני, יכול להיות שאפילו ניפרד, לא יודע, כבר הגשנו בקשה ברבנות. כן, לגבי משחקי ההורים מילים. ההורים לוחצים שם. יש כמה שלבים של משחקי מילים. יש כאלו שאני יודע, ברדיו וכל מיני, אבשלום קורין ופרוין, שמצליחים לייצר כל מיני זה. אבל משחק מילים, בסופו של דבר, הוא גורם הפתעה. וזה מה שיוצר לנו את ההומור, ואולי, אתה יודע מה, דני, אולי זו ההזדמנות שלך לצייר. טוב, בסדר. אני אתן לכם דוגמה, אני אספר לכם סיפור, שיר קטן שמבוסס על משחקי מילים, ובואו נראה איך דני לוקח את השיר הזה וצריך להתמודד איתו. פעם יונתן הלך ברחוב וקיבל מכת שמש ללא עזרה. אז יונתן מיד, בלי לחשוב, הכניס לשמש מכה חזרה. ועוד אמר לישר בעיניים שהפעם הוא מבטר, אבל בפעם הבאה הוא ישבור לה את הקרניים, וכדאי לו שתיזהר. אז זה הומור לילדים, הומור של משחק מילים, ועכשיו דני צריך להתמודד עם דבר כזה. את השתם רואים כולם פה? במקרה היה פה לוח, ממש במקרה, אז אנחנו ננצל את זה. את השיר הזה, על הבסיס של מה שאפרים, אנחנו לפעמים מנצלים את זה כדי להראות לילדים את הלבטים וצורת המחשבה של המאייר שהוא בא לצייר את הדבר הזה. ובעצם אני פה מסביר שלב שלב, כשאנחנו, כשאני מקבל משהו לאייר, אני חייב לקרוא אותו היטב.
כי לא תמיד הסופרים, לא המנובלים האלה, לא כותבים תמיד בלפי הסדר, איך הם נראים הגיבורים וזה. פעם ציירתי 30 ציורים בזה ספר, זה לא סיפור, זה סיפור אמיתי. ורק במשפט האחרון כתוב, הוא הוריד את הכובע וליטף את קרחתו ואת שפמו והוציא את המקטרת שהייתה לו תמיד בפה. ואני לא ציירתי אותו עם מקטרת ולא עם שפם ולא עם קרחת, שבהתחלה לא, זה לא היה כתוב. אז אני צריך לקרוא את זה. פה יש לי שיר קצר, יש לי שמש ויונתן, זוכרים? יונתן הלך ברחוב וזה. טוב, אז עם השמש זה לא חוכמה גדולה, השמש זה, אני אצייר אותה פה למעלה, ואם אני עושה אותה כמו איזה פרח כזה, אבל אני מוסיף לה דברים כאלה ועושה איזה ציפור וענן, אז גם אם זה לא נראה בדיוק שמש, כולם יסכימו איתי שזה שמש. אבל כבר שאני צריך לצייר את יונתן, יש לי בעצם בעיה. כי כמאייר, אין לי שום רמזים מי זה יונתן. פעם יונתן הלך ברחוב, ולא תמיד אני מכיר את הסופר. ואם אני אצל סופרים, זה גם אגב הכי כיף אצל סופרים שמתו כבר 200 שנה, הם לא מתווכחים, אין להם מה להגיד וזה. אבל במקרה הזה יש לי את אפרים, והוא עונה לי לטלפוני, ושאלתי אותו, יונתן זה הבן שלו. כשהוא כתב את זה, יונתן היה באמת ילד, היום כבר יונתן ילד בן 38, אבל אני מצייר את יונתן. אתה תגיד לי באמת. עוד פעם, אל תאמינו לו, לא מצייר את יונתן. הוא מצייר את הילד שלו שקוראים לו תומר. אנחנו תמיד רוצים שהוא יצייר את הילדים שלנו, והוא מצייר את הילדים שלו. כן, האמת היא שזה ממש נכון. אם אני מניח שחלק מכם מכיר את הספר והילד הזה הוא אני, של יהודה אטלס, יהודה הוא חברי מילדות. ויהודה מאוד רצה שאני אצייר את נועם או את אוריאל, את הילדים שלו, אבל אני מצייר תמיד את תומר או את אוריאל. אני חושב שזה נכון, כי הם מדברים על שלהם. אנחנו, אגב, יש ויכוח אפילו, היה ויכוחים בין תמיד ששפרד טען שאת כריסטופר רובין של מילן בפו הדוב, הוא צייר בעצם את הבן שלו על הדוב, ובכלל הרבה דברים. זה אחד הוויכוחים, לא חשוב, מבחינתכם זה יונתן. עכשיו, אפרים אומר שהוא קיבל מכת שמש, כשעדיין הוא לא מסגיר פה את הפואנטה. זאת אומרת, מכת שמש היא אני כאב ראש כזה, ככה, ככה. אבל אני כבר פה עושה דבר שאולי לא תמיד טוב לעשות, אבל אני עושה לשמש כזה, מאחת הקרניים אני עושה לה אגרוף, ויונתן כבר חטף מכת שמש. עכשיו, אחד הדברים שצריך לדעת, זה שהקשר שלנו עם הטקסט הוא מאוד מעניין, של המאייר. מצד אחד, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר שהוא מנוגד לטקסט. דיינו, אם הוא כותב ילד הולך, אז אני אהיה אידיוט אם אני אצייר את הזקנה קופצת בחבל. אין שום היגיון לעשות את זה. אבל מצד שני, אנחנו מאוד אוהבים תמיד להוסיף דברים, וזה רוב המאיירים, בעיקר אלה שעוסקים בהומור, בחור כמו יוסי אבולעפיה, המאייר חבר שלנו הנהדר, אוהב מרקץ, וגם אני אוהב לעשות הרבה להוסיף דברים. נגיד, אפרים בונה על הביטוי מכת שמש, אז אני המצאתי לו עוד ביטוי, והביטוי הזה זה בעיטת שמש. שמש נתנה לו גם בעיטה. כלומר, אני כבר הפכתי את זה לדבר דמיוני לגמרי, וכאן באופן טבעי מגיע שאני אעשה לשמש פרצוף. מה גם שבשיר שלו כתוב שהוא אמר לי ישר בעיניים, אנחנו צריכים לשים לב לכל דבר. אפרים השבוע כתב איזה ספר ואני מצייר אותו עכשיו, והוא לא שם לב בכלל שהוא כותב באיזה ארץ, שאתה בא לשם אז במקום בכי הם צוחקים ובמקום לצחוק הם בוכים. אנחנו עושים עם כזאת פרודיה לילדים או התאמה לילדים שעלו בסוט ועלו שוב. ואז אני אומר לו, תראה, מאותו הרגע אני צריך לצייר את כל האנשים בארץ הזאת, אם הם שמחים, בוכים. אי אפשר לעשות את זה, והם במילים גומרים הכל, הם לא מבינים, זה אחד הדברים שלנו. עכשיו תראו, הוא אמר לה ישר בעיניים, כלומר, צריך להיות לפרצוף. אז אני יכול, עכשיו, אני יכול בפרצוף, וזה אחד הדברים החשובים, אנחנו בעצם, המאיירים, אנחנו גם פרשנים קצת. הרי זה איור, איור זה לא סתם תיאור של מה שקוראים. תקחו אותו שיר, תתנו לשני מאיירים, כל אחד מהם יעשה, יביא משהו אחר, יבליט משהו אחר. אני יכול לעשות לה, נגיד, משקפיים, משקפי שמש, בכל זאת. ולעשות לה אף נחמד כזה וחיוך חמוד, לעשות שמש חמודה כזאת. בעצם באותו רגע, אני נותן לשיר פרשנות מסוימת, נכון? אני אומר, למה? ואז אני תמיד שואל את הילדים, וזה נורא יפה לראות מה הם אומרים. ילד אחד אמר לי, השמש לא התכוונה בכלל לתת לו מכה, אבל לא ראתה בגלל המשקפיים. וילד אחר אמר, בכלל היא עיוורת, זה נחמד. ואחר, מישהו אפילו פעם סיפר לנו סיפור שהשמש, היא קנתה משקפיים ורצתה להשוויץ ליונתן, אבל הוא לא הסתכל אליה, אז היא הזכירה לו שכאלה דברים זה... הרבה פעמים אומרים שהיא סדיסט. כן. את המילה הזאת הם מכירים. כן, ילדים אומרים, היא סדיסטית, הדבר הראשון.
אבל אם אני מצייר לו אותה באופן כאילו יותר רגיוני, אני עושה לה גבות כועסות ועיגולים שחורים מסביב לעיניים ואף מפחיד נורא ושיניים של הרפד, היא לא מגולחת גם וככה, ופה אנחנו נותנים לילדים ככה, נותנים להם להסביר, וזה אחד אומר, אוי, לא ישנה כל הלילה, אני יודע, ואחד אומר, הכוכבים והירח הפריעו לה, שום סיבה, כאלה דברים. לא הצליחה להתגלח בבוקר, אפילו לא הספיקה, מסכנה, צריכה לזרוח וזה. אז היא אומרת, בסדר, בסדר, אני צריכה לזרוח, אני אזרח, אבל הראשון שאני רואה ברחוב חוטף על כל הלילה הזה שעבר עליי. אז אתם רואים, הפרצוף של השמש נותן בעצם לשיר משמעויות אחרות מנקודת המבט של המאייר. אבל אני ציירתי רק את ההתחלה, ולשיר הזה יש גם המשך, נכון? בהמשך הוא שיונתן בלי לחשוב הכניס לשמש מכה חזרה. נו, בלי לחשוב אני לא יודע איך מציירים, אבל אני מצייר את אותו היונתן מביט כלפי מעלה. אני עושה אותו עם פה פעור ככה מאוד מרוכז, אני משאיר לו גם את הבלוטה מאחור. וזה אתם יודעים מה להזכיר, שזה לא התחיל, כן, כן. אתם זוכרים את בורג, יוסף בורג, שפעם שאלו אותו משהו, הוא אמר, איך זה התחיל? אז הוא אמר, זה התחיל בזה שהוא החזיר לי סתירה. אז פה זה לא זה, השמש התחילה. ואז הוא נותן לשמש מכה, והפעם השמש, אני מצא אותה מעוותת לגמרי, כבר היא לא, אני כבר לא יוצא על הפרצוף מחייך, ואז אני מראה לילדים, אני עושה לה, אני מוסיף על דברים שאפרים לא כתב, הוא לא כתב שנפלה לה שן אחת, הוא לא כתב שפה בעין הזאת יש לה כבר פנס בעין, וילדים אומרים לי, זה נורא, זה לא פנס. הוא לא כתב למשל שיש לה כבר דמעות, והדמעות האלה יוצרות אגם גדול תוך כמה דקות, דמעות של שמש. ופה באגם הזה אני מצייר איזה לוויתן שהיא כבר הספיק להגיע, ועל הלוויתן את אחד השכנים שפתאום ראה שיש לו כאן זה, לקח לו את החכה כבר הבוידים 20 שנה, הוא לא צדג, התיישב לוויתן וזה. אבל אז אני אומר להם, אפילו אפרים סידון, אבא של יונתן, הוא יושב בבית, כותב במחשב שירים, אבל מישהו אמר לו, היי, השמש הולכת מכות עם הבן שלך, בוא נו תעזור. ולפעמים אני תמיד אומר לילדים, הוא אבא טוב, אני משקר, אבל הוא זה. ואז אני מצייר אותו את אפרים, יוצא החוצה, ואני שואל אותו, מה לקחת ביד, אפרים? מה תתה, שאני אגיע לשם. כן, ואז הכי מצחיק אותם שאני אומר להם, בטח, תגידו לי אשתו, פעם ראשונה בחיים, יראית אותו עם התתה, זה רק בשביל ככה. ואז, ובעצם, אני נראיתי לכם פה, תוך כדי ציור את כל השיקולים והלבטים, כולל הדברים שאני מוסיף, שכל אחד מאיתנו היה בטח מצייר פה משהו אחר מהמאיירים. אנחנו מראים להם את זה מכיוון שאנחנו מדברים איתם בעיקר על ההבדלים בין השפות. אפרים מדבר איתם על שפת המילים, ואני מדבר איתם על שפת הציור. ואנחנו מנסים להסביר להם, ובאמת, תאמינו לי, גם הגדולים וגם אפילו מחברי המאיירים לא מבינים את זה כל כך, שהציור, בניגוד למילים, אנחנו מיד רואים מה קורה שם. אי אפשר בעצם להפתיע בציור אחד. אתה ישר רואה, אז בהתחלה אם זה מצחיק, זה קצת מצחיק, אבל זהו זה. לעומת זה, כשאתה כותב משהו, כשאתה מדבר משהו, כשאתה מספר, אתה שולט בזמן. אתה שולט באיך החומר מגיע, איך המילים שלך יגיעו לאוזניים או לעיניים של הקורא, ולכן אתה יודע איפה לשים את ההפתעה ולעשות הפתעות. ואת זה אנחנו תמיד מראים כדי להראות שאם אני, יש לי נגיד רק עמוד אחד בספר, ואני נותן לילדים שאלה, האם אני, יש לי אפשרות להשתמש רק באיור אחד. כל השיר כתוב ואני יכול להשתמש רק באיור אחד, ואני שואל אותם אם את זה או את זה, הרובם הגדול הם בעד שניים. כי שתיים האיור הזה הוא יותר מלא, יותר לוויתן. 99% מצביעים בעד ערוץ, בעד ציור שתיים. כן, ואז אני אומר להם, תראו, בדיוק זה לא נכון. זה גם הזדמנות להראות שלא תמיד הרוב צודק, זה עוד איזה ערך מוסף לשיחה שלנו. ואני אומר להם שאם אני שם את זה, בעצם, איך שפותחים את העמוד, רואים בעצם את הסוף, רואים שיונתן נתן לשמש מכה, ומבחינת האפרים, מבחינת אפרים זה בעצם ההפתעה. אז אולי יותן לי עוד רק דבר אחד, זה אני בהזדמנות גם מסביר, יש לי כל מיני דרכים, אבל אחת הדרכים להראות איך אנחנו בציור בונים הפתעות בספר, באיור, מפני שאנחנו לא יכולים להסתיר את מה שציירנו ישר רואים. אז לכן אנחנו, בניגוד לסופרים, משתמשים בעובדה שהילדים, אם זה ילדים, מעבירים דפים בספר.
לסופר אין לזה שום חשיבות. סופר שכותב, המעבר בין הדפים הוא לא משמעותי. זאת אומרת, מבחינתו הטקסט יכול להיות כולו בעמוד אחד, אין לזה משמעות. אנחנו, זה בעצם כלי העבודה שלנו, הדפדוף בספר. אז אני תמיד מראה משהו דומה, כל פעם משהו קצת אחר, אבל נניח אני מראה שני עמודים בספר, ואני אומר כאן, אני מצייר איזה בריון היום ונורא, אני גם מראה שכשאני מצייר את הבריון אני גם עושה פרצוף כזה ומדבר, מפחיד ביותר, עם, ממש עם שיניים איומות, ממש משהו נורא והיום, וכאן אני מצייר איזה מישהו קטן, איזה, כמו שילדים אומרים, איזה חננה כזה, כשאני אומר להם חננה זה הכי מצחיק אותם, איש כזה זקן, אומר חננה זה משהו. ואז אני אומר להם, אני בעצם מנסה כאילו שאתם תחשבו שמי יודע מה שזה הולך כמובן לעשות למסכן הזה, אבל אז כשאני מעביר דף, ואם אני בדף הבא מצייר את הכל יותר קטן, ואתם רואים עוד אינפורמציה שלא ראיתם בדף הזה, אז פתאום מתברר שהדבר הזה שפה כל כך נראה מפחיד, כולו איזה יצור רועד ומבוהל ובורח ומפוחד כזה, מפני שזה שפה נראה כל כך מסכן, הוא בעצם הבריון השכונתי הכי נורא והיום, עם איזה ידיים איומות, עם שרירים, שהוא מחזיק ביד הזאת איזה גרזן נורא והיום, וביד השנייה הוא נוגע לו באף, הוא אומר לו, אוי ובוי לך אם אתה רק מתקרב ופותח את הפה. זאת אומרת שזה הדרך שלנו, ולכן בספר לא האיור הבודד, הוא זה שקובע. אני טוען שבכל הספרים שלי כמעט, אם הייתי צריך לצייר כל איור בתור איור בודד, הייתי עושה אותו הרבה יותר טוב. אבל כל איור בעצם צריך להתחשב גם מה יהיה האיור הבא, ולפעמים מה יהיה הלאה. וכשאני בונה ספר מאויר, אני בונה את זה קצת כמו איזו יצירה מוזיקלית, שהולך לקראת איזה קרשנדו כזה. לא תמיד זה קיים גם בטקסט, אבל יש קצב באיורים שהמעבר בין הדפים, אם אתם מישהו מכיר, את ספר הילדים הנפלא של מורי סנדק, Where the Wild Things Are, ארץ חיות הפרא, שם אפשר לראות את זה מצוין, את המעבר הזה, שבכל דף גם הציורים גדלים וכו' וכו'. אפרים אליך, מה שנקרא. טוב. אני רוצה לחזור עוד פעם לעניין של משחקי מילים. דני מספר על שלונסקי, שהוא אמר על מבקרי תיאטרון, שהם מוצאים זר על הריק. אמרו לו, הרב אברהם, מה זה, להגיד, מה זה דברים כאלו, על מבקרי תיאטרון להגיד שמוצאים זרע לריק? אז הוא אומר, כן, על כל דבר הם אומרים, זרע, זרע, זרע. עכשיו, זה משחק מילים הרבה יותר מתוחכם, כי זה לא רק אומר הדמיון לזרע, אלא להגיד שהם מעוננים, הרי בסך הכל. כלומר, במשחק מילים אתה יכול גם, דבר נורא מצחיק, לתת איזה השקפת עולמך. עכשיו, אני חושב שבמשחק מילים, יש בו המון המון יכולת לשחק בהפתעה. משחק מילים זה לא רק שינוי של, אני יודע מה, שן שום שהולכת הולך לרופא שיניים וחוזר עם שן זהב, או דברים כאלה. למשל, איש אחד נפל לבור עמוק ולא הצליח לצאת, וזו כמובן צרה. אין פלא שהאיש מרוב ייאוש התחיל לצעוק, עזרה, עזרה. ועבר שם איש אחר, שמע את הצעקות, התקרב לבור ושאל, מה קרה? והאיש למטה מנפנף בידיו וממשיך לצעוק, עזרה, עזרה! שמעתי, אמר איש מלמעלה. אך אני מצטער כי יש בעיה. הייתי מאוד רוצה לסייע, אבל אתה קורא לעזרה, ואני נחמיה. היום לילדים... אז נגיד, אתה יכול לילדים, זה לא יעבוד היום. אני תמיד מציע להם אסטור. מישהו מבקש עזרה, אז אני אומרת איפי האסטור. עכשיו, במשחקי מילים, יש גם את העניין של... לא, אולי אני אעבור לעוד, לא רק נדבר על משחקי מילים, נורא מוזר, אבל הומור מקברי נורא מצחיק אותנו. הומור הלב או הומור שחור. אז כמו שאמרתי, מצד אחד זה חלק מהאפשרות שלנו לשמור על שפיות, מצד שני, מכיוון שזה נשק של חלשים, אז ילדים נורא אוהבים הומור מקברי. לא פלא שהילדים נורא אוהבים את הספר יהושע הפרוע, או בעיקר את מקס אנד מוריץ. כי שם ילדים קטנים עושים נקמות במבוגרים. זה לא שהילדים רוצים את זה ממש. אבל כשסיפרתי לכם, אם אתם זוכרים בהתחלת הסיפור על הילד שאכל, את המכשפה שאכלה את האמא, שאנחנו מספרים את זה לילדים בפגישות שלנו, אז מכל הדברים האלה, אחרי זה הם באים אליו, אפשר עוד פעם את הסיפור עם המכשפה באים? אפשר עוד פעם? זה לא שהם רוצים כמו שנראה, אבל איזה נקמה קטנה. ובהומור מקברי יש לנו את העניין של
של ה... הטוויסט הזה שהופך דברים איומים לדברים קטנים ונחמדים. למשל, לילד אחד היה חום, 40 מעלות לפחות. הוא שכב במיטה כל היום ותכף הזיקו אחות. וכשאיש לא ראה, גם לא הרופא, היא הייתה מחממת עליו את הקפה ועושה לה לחם קלוי. עכשיו, אתה שואל את הילדים, זה יפה לעשות טוסטים על ילד חולה? אבל 40 מעלות, הטוסט לא יהיה טוב. זה לקח הרבה זמן. או למשל, איש אחד רצה נורא לטייל, וברכבת להגיע לכל קצווי ישראל. הוא הגיע לתחנה, אבל שם התברר כי למרות שמייר, הרכבת האחרונה כבר יצא, כלומר הוא איחר. לא נורא החליט האיש, אני פה אשאר. אשען על הפסים, ובבוקר אתעורר. אקום לי מן השינה, וברכבת הראשונה אצא לטייל בכל רחבי ישראל. שכב האיש על הפסים ונרדם. הבוקר הגיע והוא לא קם. הקטר דוהר והוא נוחר. הקטר צופר והוא... הקטר מתקרב והוא שוכב. ובעודו חולם על הטיול הנהדר, עברה עליו הרכבת, 5 קרונות וקטר. סיפור עצוב. ועל האיש נתאבל. אבל בכל זאת הוא הגיע לכל רחבי ישראל. כלומר, חלק ממנו הגיע לשרון, חלק אחר לבנימינה, חלק לבית אהרון, חלק לאטלית. והחלק האחרון, נדמה לי האגודל, הגיע לנהריה, אם כי באיחור קל. ובאמת השר כץ מינה ועדת חקירה לדאוג למה היה איחור. זה החלק הכי אכזרי פה בסיפור. אני תרגמתי, היה גדול המשוררים המקאברים האנגלים, לאו דווקא לילדים, אבל גם לילדים, קוראים לו הרי גראם. אתם לא שמעתם עליו, גם אתם לא צריכים. הוא כתב חרוזים, אני תרגמתי ספר אחד שלו. אחד הדברים זה שם, הולך ככה, אם אני זוכר את זה בעל פה, אני לא כזה בטוח. נחיל דבורים שהסתער על דודתי ליד הבאר, עקץ אותה בלי הבחנה, היא נפטרה המסכנה. 3 שנים דודי ישב לבד בבית וכתב, רב מחר בעל שם הולם, גידול דבורים זה משתלם. זה הריגרם. יש לו עוד כמה דברים. יש לו עוד איזה סיפור על המורה, כן. כן, על המורה, לא זוכר בדיוק את החרוז, אבל המורה שקפצה מהגג בערב קריסמס, היא קפצה מהגג, אז הילדים אמרו, איזה מורה נבלה, במילא יש בקריסמס חופש, דווקא את היום הזה היא מצאה ככה. יש לו דברים, הוא טוב מאוד בדברים האלה שם. עכשיו, דרך, עוד דרך שאנחנו אוהבים ליצור בהומור זה הפרודיה. כלומר, כולכם יודעים מה זה פרודיה, ומשתמשים בזה המון המון, וזה למעשה הדרך הכי בדוקה. אתה לוקח יצירה שכולם מכירים, שיר, סיפור, אני יודע מה, ואז אתה עושה איזה הפתעה, ואז כולם צוחקים. אתה הופך את המטומטמת לחכמה, אתה, אני יודע, אתה יפה למכוער, וכו' וכו' וכו'. לי יש שיר על, על היפהפייה נרדמת. אני לא זוכר אותו, זה שיר קצת ארוך, שאתם זוכרים, האפייה כללה אותה, שאם היא תידקר באצבע, אז היא תירדם למאה שנה, היא בכל הממלכה, ומגיע הנסיך, ומתקרב אליה, ו... ואם אני זוכר, אז סיום, על מיטה של כתיפה נחה ישנה לה היפהפייה היפה. ניגש הנסיך נפעם ונרגש, ואז למיטת הנסיכה הוא ניגש. אל פי הקט הוא התת מתכופף ו... איכס. הנסיך כמעט מתעלף. איזה ריח נורא, סירחון, צחנה. טוב, היא לא צחצחה שיניים, איזה 100 שנה. אנחנו עשינו ספר שלם שנקרא כל האמת, שבו בעצם אנחנו מספרים את האגדות הידועות מאוד מנקודת המבט של הרעים, של אלה שלא יוצאים טוב בסיפורים. זה ספר מאוד נחמד שעשינו. כלומר, הסיפור של סינדרלה מנקודת המבט של האחיות, הסיפור של השואל והעורב מנקודת המבט של העורב, סיפור של כיפה אדומה מנקודת המבט של הזאב. כי נסו רגע לחשוב, נגיד כיפה אדומה. האמא ממש בסדר. האמא שולחת את הילדה, היא אומרת, יש זאבים ביער, אבל האמא לא הולכת, היא שולחת את הילדה לסבתא שלה. ואומרת, תזהרי מהזאב, הוא אוכל ילדים, אבל זה בסדר, זה ממש בסדר. או למשל, אם אתם לוקחים את אמי ותמי. שני הורים, קשה להם בבית, לוקחים את הילדים, משאירים אותם ביער, בורחים. זה בסדר, זה ממש בסדר. כל הזאב. אז אנחנו סיפרנו את זה מנקודת המבט של המכשפה, מנקודת המבט של הזאב וכולי, ושאתה קורא את זה, הם הרבה יותר צדיקים מכל הדברים האחרים. אני רוצה לחזור להומור ולספר לכם סיפור, אבל הפעם זה סיפור אמיתי, זה לא בחרוזים וזה לא, זה דבר באמת קרה לי, שנסעתי בבת שלי במונית
והיה הטלפון היה פתוח, כלומר של הנהג, שמענו אותו מדבר, אבל שמענו גם את מי את אשתו כנראה שמדברת איתו, ואז שמענו את הדיאלוג הבא. היא אמרה לו, צלצלה ואמרה לו, מה קרה לא צלצלת? אז הוא אמר לו, לא צלצלתי, מה קרה? זה אחד הדיאלוגים שאותי הכי הצחיקו, אבל כשאפריים נגיד דיבר איתכם קודם על ההפתעות ועל ההומור, אז הוא הביא דוגמה אחת של החלקה על טיפת בננה, הוא הביא דוגמה שנייה של מישהו שמוריד את הרגל על אשתו במקום לשבור את הכוס. כל הדברים האלה הם לא הומור, הם צחוק, אבל הם לא הומור. זאת אומרת, הם הופכים להיות הומור ברגע שאנחנו צוחקים. כלומר, אני בעצם רוצה להתחיל ולהסביר שצחוק לעתים מאוד קרובות, או ברוב המקרים אפילו, הוא לא בא דווקא ממשהו שמלכתחילה התכוון להצחיק. הוא לא בא דווקא מהומור שנעשה לשם צחוק. ולכן, העניין הזה של ההצמדה המאוד מאוד חזקה בין צחוק והומור הוא לא נכון כל כך. הומור, וגם ההומור, ההפך, הומור מתוחכם, נפלא, אם אתם קוראים את גוליבר, כן, מה ש... האנגלים לא יודעים, אתם בינים קוראים לזה גליבר, הם לא יודעים שצריך להגיד גוליבר, כמו שאנחנו אומרים לזה. אז אתם קוראים את זה, אתם לא צוחקים, כמו שהאנגלים אומרים, it's not funny, אבל זה הומור נפלא. ולכן, לצחוק יש את המקום שלו. צחוק זה בעיקר, כשמדובר על יצירות הומוריסטיות, הוא בעיקר חשוב כשמדובר על הופעה מעל במה. כשמדובר על תיאטרון, כשמדובר על קולנוע, כשמדובר שצריך צחוק מיידי. אבל מי שכותב ספרים, הוא לא בונה על זה שתכף יצחוק, הוא בונה על זה שיהיה איזשהו חזרה ושהוא, כשקוראים את שווייק, זה ספר בעיניי הכי מצחיק שאני מכיר, זה לא כל הזמן צוחקים. כשאני כתבתי את שני ספרי הבדיחות שלי שאספתי, אני בעצם למדתי שבדיחות בנויות ממנגנונים. זה בעצם אחד הדברים שהכי ככה עניינו אותי. ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, אני אנסה את זה, זו הרצאה שאנחנו עושים אותה לבד איזה שעתיים, אבל אני אתן לכם ככה על קצה המזלג, בעצם מה שאנחנו עושים פה זה אנחנו נותנים לכם דוגמאות מכל ההרצאות שלנו, זה מה שקורה לנו כאן, אבל זה בסדר. אני ביקשתי מחברים שלי שיתנו לי סיפורים לספר הבדיחות האדום, ושאני אדפיס אותם שם, כולל איזה הערות שיש להם להגיד על זה. אז יאיר גרבוז, שבעיניי הוא אחד האנשים הכי מצחיקים שאני מכיר, נתן לי את הסיפור הבא. הוא אמר שאיש אחד מת עולה לשמיים, ושם הוא רואה שמאלה השלט לגן עדן, וימינה כתוב לסימפוזיון על גן עדן. זה הכל, זה כל הבדיחה. אפילו לא צחקתם. אבל זה בדיחה מצחיקה אותי לפחות, ויאיר כתב לי גם, אני יכול גם להסביר לך אם אתה רוצה, אבל אז יהיה כבר סימפוזיון וזה לא יהיה גן עדן. יאיר נתן ביטוי לאמירה הידועה שהומור לא צריך להסביר. שאסור להסביר. ומכיוון שזה אסור, אז זה מה שאני עושה. אני עושה מה שאסור, ואני רוצה קצת לתת לכם דוגמיות מכל מיני מנגנונים, איך הבדיחות בנויות. ועכשיו, כמו שאפריים תמיד מזהיר, לפני שאנחנו מספרים, בונים את ההרצאה הזאת, אז אפריים אומר, זה שאתם תבינו את המנגנון, זה לא יעשה אתכם, זה ממש לא עובד כמו במדע רגיל. במדע, הבנת המנגנון גורמת לך אולי בעצמך לבנות אחר כך עוד איזה מכשיר דומה. לא. רגע, אולי אני רוצה להוסיף כן. משהו. מבחינת כתיבה, אתה יודע בדיוק מה הנוסחאות של איך ליצור הומור. כלומר, אתה יודע, צריך לעשות הפתעה, ויש את העניין של טיימינג, ויש טכניקות שבו נגיד, אם אתה חוזר על שורה מסוימת ומצחיק, אם אתם זוכרים את מערכון האורנג'אדה של דודו טופז, המנוח. כל פעם שהוא אמר, מויש, מה יש לך אתה מהאורנג'אדה? כולנו פרסנו מצחוק, והרבה פעמים אנחנו משתמשים בחזרה על משפט וכל מיני זה. זאת אומרת, אנחנו יודעים איך ליצור את זה. ולמרות שאנחנו יודעים איך ליצור, לא תמיד זה מצחיק. זה מזכיר לי, שהייתי בכיתה, אני רמת גני במקור, ובכיתה לומדים ברמת גן לשחות. העירייה מלמדת הילדים לשחות. כשאני הייתי בכיתה, בריכת גלי גיל של רמת גן, הייתה בשיפוצים, אז למדנו בחצר בית הספר, בתיאוריה. כלומר, עמדנו, בא מורה להתעמלות, ואמרנו, עכשיו נלמד חזה. כולנו עשינו. הוא אמר גם עם הרגליים. אתה זוכר טוב. כן, אחרי זה למדנו גב וזה. אחרי חודש כל אחד קיבל... אחרי זה קיבלנו תעודה כזאת שכתוב, ענה למד בהצלחה, עשו לנו גם מבחן, בא מורה להתעמלות, וכולנו עושים כך. וקיבלתי תעודה שענה למד בהצטיינות במבחני השחייה ורזקאי. ואז גמרו לתקן את הבריכת גלי גיל, וכל הכיתה הלכנו בשמחה לבריכה וקפצנו וכולנו טבענו. עכשיו... אבל זה לא בסדר, כי היה לנו תעודה, ועשינו באמת את כל התנועות, רק שזה... המון פעמים זה קורה לך.
אנשים הכי טובים כותבים את הדבר הכי מצחיק שאמור להיות נורא מצחיק, יש את כל הסיטואציות וההפתעות. ומצד שני, אומר נהג, לא צלצלתי, מה קרה? וכולנו. כלומר, למרות שאנחנו יודעים את הטכניקות, זה עובד טוב בבגדים. אתה יודע שאם תתפור ככה, זה יהיה בסדר. לגבי בדיחה או לגבי מערכון, אין שום גרנטי. מי שיצליח לפצח באמת את הצופן הגנטי של בדיחה, יהיה האדם הכי מצחיק. כן, אז אני רוצה בכל זאת, שוב, אתם לא תצאו מפה מדענים של בדיחות או יצרנים, אבל אני רוצה להסביר איך, על כמה מהמנגנונים העיקריים שעליהם הבדיחות מושתתות או נבנות ככה. המנגנון הראשון הוא די ראשוני, הוא לא אומר פרימיטיבי, אבל פרימטי, הוא מנגנון, וזה של ההגזמה, פשוט להגזים. בספר שלי תרם לי דני סנדרסון את הסיפור, והוא אפילו לא תרם, אלא הלכתי ברחוב, ראיתי אותו, ודני, אתם גם יודעים ככה איך הוא נראה, ודני, תמיד הוא מודאג, אבל באותו יום הוא היה מודאג עוד יותר, יותר מתמיד שזה. אמרתי לו, דני, מה אתה מודאג? אז הוא אומר, שמעתי, או קראתי בעיתון, שיש התקרבות, שבתוך 12 מיליארד שנה, השמש והארץ מתקרבים. ואז אמרתי לו, אז אתה מודאג? הוא אומר, לא, אני מודאג, אבל אתה יודע מה? בוא אני אגיד לך, אתה יודע מי אוכל אותה? אמרתי, מי? הוא אומר לי, הגבוהים. כולו הגזמה, בסך הכל, כן. כשהייתי ילד עוד זכיתי לראות את ג'יגן ושום אחר. ואני זוכר את הסיפור, זה אחד הסיפורים הראשונים שהם היו מספרים כשהיו עולים על הבמה, אפרים לא מרשה לי לספר ביניש, אני אגיד את זה בעברית, שג'יגן הם היו עולים, אז שום אחר היה אומר לג'יגן, אתה אוהב ללכת לטייל? אז ג'יגן היה אומר לו, מה אני צריך לטייל? אני רוצה לטייל, אני הולך שלוש פעמים מסביב לאשתי. ככה היה ג'יגן אומר. בטח אתם זוכרים חלק מהמבוגרים בכם, שאולי היה שחקן הוליוודי יהודי שנורא אהבתי אותו, הוא היה כזה מכוער, אבל הוא היה מקסים, היה גם זמר, ג'ימי דורנטה. זוכרים את ג'ימי דורנטה? מישהו את השם? שנוזל היה הכינוי שלו, היה לו אף ענקי, לכן קראו לו שנוזל. פעם אמרו לו, אף שלך גדול, למה יש לך אף כזה גדול? הוא אמר, כי האוויר חינם. זה, אז שנוזל, מספרים עליו, בעניין ההגזמה, שהוא פעם שאל חבר שלו, אמר לו, תגיד, אתה יכול לעזור לי? אני לא מוצא את המשקפיים שלי. אז הוא אומר, הם על האף שלך. אז הוא אומר, אתה יכול להיות יותר ספציפי. בסך הכל זה להגזים. יש את הסיפור שאני אוהב על... על אחד שואל את החבר שלו, לא רואה אותו כבר שנתיים, הוא אומר לו, תגיד, איך החברה שלך החדשה, אני לא... אז הוא אומר, תראה, היא בסדר, אין לי טענות, אני מודה, היא די בסדר, אבל עכשיו, אחרי זה שנתיים וחצי, פתאום היא התחילה עם כל השאלות האלה, בוא נה, אני רוצה לדעת איך קוראים לך וכל הדברים האלה. אז זה הגזמה, זה פשוט הכל, אתה בסך הכל מגזים וזה. אחד הדברים, המנגנונים שלהם בנויות המון בדיחות, ואגב, לא רק בדיחות, אלא בכלל ספרות, נגיד שווייק, כל ההומור של שווייק היפה, אתם יודעים שבמקור הוא לא נקרא החייל העמית שווייק, הוא נקרא החייל הטוב בצ'כית שווייק. עכשיו, הטוב הזה זה אירוניה, מפני שהוא כל הזמן טוב, הוא עושה מה שאומרים לו, הוא מבין בדיוק את הדברים כפשוטם, אומרים לו, אתה רצחת את פרדיננד שככה התחילה מלחמת העולם הראשונה, אמר, בטח, למה לא, אם אתם רוצים, אני רצחתי, הכל לא כזה, הכל ברור. וזה גם אחד הדברים היפים בבדיחות האלה של הבנת הנקרא, כמו שאני קורא לזה, או אי-הבנת הנקרא. זאת אומרת שאתה גם לפעמים לא יודע אם יש בזה ארמומיות, או שיש בזה באמת טמטום. זה בדיוק. אני אוהב לספר את הבדיחה בעל קרקור, מפני שנבח, אני באתי מקרקור, נולדתי שם, אז אני מספר ש... אמרתי לך, לא בכל רע. לפעמים לא, כן. הוא אומר, אחרי זה ישר אנשים הולכים. לפני כבר אני בדיוק אמרתי, אני מקרקור, ישר חצי אולם. ואז אני מספר שאיש אחד רצה להגיע לחיפה, אבל הוא מתברבר שם בקרקור. ואז הוא עצר את המכונית, נכנס לבית קפה, שזה כבר, נגיד, אם אני מספר את זה בקרקור, פעם היו צוחקים, בית קפה, היום כבר יש שלושה, אבל זה כבר לא מצא. נכנס לבית קפה, ושואל את ההוא מהקפה, תגיד, איך הכי מהר להגיע לחיפה? אז ההוא מקרקור אומר לו, אתה ברגל או עם אוטו? שאלה קרקורית. אז אומר לו, עם אוטו, אומר, כן, זה הכי מהר. זה הסוג הזה של הדברים שאני מבין את זה ככה, כל אחד מבין. אני אוהב את הסיפור, לבן גוריון יש גם כסיפור, הוא לא היה מטומטם, אבל כשהוא הגיע יום אחד לכנסת, ישיבת ממשלה, איכשהו היה לבוש עם הבטל דרס, כאלה בבגדים ככה, כמו שבן גוריון, אז מישהו העיר לו, אמרו לו, פסניש, ככה לבוא לישיבה וזה, במקום כך מכובד, הוא אמר, זה בסדר, זה בסדר, יש לי אישור מצ'רצ'יל, ככה הוא אמר. אז אמרו לו, מה זאת אומרת אישור? הוא אומר, לפני כמה זמן הייתי בלונדון, ובאתי לפרלמנט שלהם ככה. אז צ'רצ'יל אמר לי, אצלך בפרלמנט תלך ככה. אז יש לו אישור.
או אתם מכירים את הסיפור, זה הכל, הכל איך שמבינים את הטקסט, כן, נגיד, פעם היו מספרים את זה על הבלונדיניות, כאילו, הטיפשות וזה, שאחת אומרת לחברתה, היא אומרת, תראי, תראי, זה כיף. גמרתי עכשיו פאזל, 3 שבועות גמרתי אותו, ועל הקופסה כתוב 2-3. או שאחד שואל אותו, איך הייתה הצגה אתמול? הוא אומר, שמע, מה אני אגיד לך, הלכתי באמצע, תראה, בהפסקה, פתאום אני מסתכל, בתוכניה כתוב, המערכה השנייה קורית אחרי שבועיים. מה, אני יושב ומחכה, מה אני אגיד? אז זה הכל, זה הכל, נגיד, הילדה הקטנה שבאה לאבא ושואלת אותו, אבא, מה זה מין? או, אז אבא ישר חושב, מה פתאום עכשיו אני אתחיל, היא כאילו הכיתה א', זה בדרך כלל גם התפקיד של האישה שהיא תסביר לה, אבל הוא אומר, שאלה, אני לא בורח מהמערכה. ואז הוא מתחיל להסביר לה, הוא מתחיל בהתחלה עם פרחים ופרפרים, ואחר כך הוא פה, ואומר לה, את זוכרת, אני ואימא שראית וזה, אחר כך ככה, ואז הוא נזכר, הוא אומר לה, את יודעת, לפעמים גם לוקחים עוד אחד שלישי, אחר כך הוא אומר, לפעמים גם גבר וגבר עושים את זה, וככה הוא אומר לילדה בת 6, וככה, ולאט לאט הוא כבר תופס את עצמו ואומר לה, רגע, תגידי, למה שאלת אותי? היא אומרת, כי המורה אמרה שמחר נלמד על 4 המינים. יש המון בדיחות. רומן קונצמן, אתם זוכרים, היה נגן נפלא, מנוח, סיפר לי פעם ברוסיה בזמנו שמישהו נכנס לקצב ואמר לו, אתה יכול לחתוך לי 300 גרם נקניק? הקצב אמר לו, תבין, לחתוך. הכל הבנה. אחר כך יש את הסיפורים, נגיד, אני יכול לספר גם את זה, שאיש אחד שעורך כזה בעיתון, היה לו בעל טור, מאלה שהיו עונים על שאלות, אתם זוכרים, דניאלה שמי הייתה עושה את זה, שאלות ככה, דניאלה יקרה, אתם זוכרים את המדור שלה, מישהו? אז היה עורך כזה באמריקה, שיום אחד הוא קיבל מכתב מאישה והיה כתוב, הצ'יוואווה שלי מאבד שערות, מה אני צריכה לעשות? אז הוא כתב לה, תראי, אני לא יודע מה זה צ'יוואווה, אבל אם זה מה שאני חושב, אז תפסיקי לרכב על אופניים. ככה הוא מבין את זה. עכשיו, כמו שאמרתי, היפה בסיפורים האלה, זה שברוב המקרים אתה בעצם לא יודע האם האיש הזה באמת טיפש, או בור, או אני לא יודע מה, או שזה ערמומיות כזאת. ולכן, נגיד אצל דרויאנוב, כשהוא כותב את הבדיחות האלה אצלו בספר, הוא קורא לזה תמימים וערמומים, שזה הכל מאותו הזה. רק יש את הסיפורים שאתה לא מספר הכל. וזה גם כן טכניקה שנמצאת בספרות. זאת אומרת, אתה נותן את האקספוזיציה, את הסיפור, לפי איך שאתה רוצה. אלה הבדיחות אגב שהכי קל להרוס אותם. מספיק להגיד בהתחלה את הפואנטה וגמרנו, זה זה. יש סיפור על אחד שנמצא בטיפול אצל פסיכולוג, והפסיכולוג מביא אותו לילדות, הרי זה מה שהם יודעים לעשות וככה. והוא אומר לו, וספר לי מה את החוויות, אז הוא אומר לו, הכי קשה היה שההורים שלי לימדו אותי לשחות, ככה אומר המטופל, הוא אומר, למה? הוא אומר, הם לקחו אותי בסירה 3 קילומטר מהחוף, ושם זרקו אותי והייתי צריך להגיע בעצמי, הייתי בן 7. אז הפסיכולוג עושה ככה, כמו שיורם יובל עושה ככה, הוא ראיין אותנו עכשיו, עושה ככה, אמפתי כזה, אומר, כן, באמת, ובטח נורא סבלת. הוא אומר, לא, זה לא היה קשה, הקשה היה לצאת מהשק. זה גם הבדיחות האלה שגם אפשר להרחיב אותם יותר ולדבר על הסוג הזה של הבדיחות שבהם אתה לא גומר אפילו אותם. פה עוד יש אינפורמציה שאתם יכולים לסדר אותה בראש, אבל יש בדיחות שאתם, נגיד ששני חברים, שזה לוקח קצת זמן עד שאתה צוחק, שני חברים שמכירים הרבה זמן וזה, הם משחקים סקווש, אז איך שהם מתלבשים, אחד רואה שלשני יש מחוך, הוא לבוש במחוך. אז הוא אומר, ממתי אתה לובש מחוך? אז הוא אומר, ממתי שאשתי מצאה את זה בתא הכפפות? אז אתה מבין שאשתו מצאה ואמרה לו, רגע, מה? אז הוא אמר, הרופא אמר לי ללבוש ומצאה, והוא מסתן, מוכרח לזה. אתה לא מספר את הכל, יש את הסיפור שאחד שהיה השתקר בפאב, ב-12:00 בלילה, הוא כבר היה לגמרי לגמרי, שכל היה מסוגל לקום, זחל, בכל הדרך זחל עד הבית, קילומטר, הגיע ואשתו למזלו ישנה, הוא נכנס ככה בשקט למיטה ונרדם, אבל בבוקר היא מאירה אותו ואומרת, הוא, אתה שתית אתמול בפאב, אה? אז אומרת, למה את אומרת? היא אומרת, מי אמר לך? זאת אומרת, זה שהביא את הכיסא גלגלים שלך. אתה עושה לך אוריז גטרחט ככה, איך הסיפור הזה הולך. יש גם את הסיפורים, אני לא אעריך מדי, אבל יש גם את הסיפורים על ה... שהם סיפורים גם כן קצת כזה, הם ויזואליים. אתה ישר רואה, אתה בונה לך בראש את התמונה הוויזואלית
של, של, של הסיפור, למרות שאתה לא צריך כאילו, שאחד בא לרופא, דוריאנוב, הוא כותב, שהוא כואב לו האוזן. אז הוא אומר, הרופא מסתכל ומוציא לו שם צמר גפן, ומביט פנימה. אז הוא אומר, דוקטור, אין, אין, אין לך מה להביט, הוא אומר, אתה, גם בשנייה יש צמר גפן. ואז אתה רואה ממש את הדבר הזה, רואה שאתה, גם כסיפור שאני אוהב, שבעיניי הוא מאוד חזותי ככה, שילד מציץ בחדר של ההורים שלו, והוא רואה את האמא קופצת על האבא ככה, על הבטן, אז, אבל שאם הם תופסים את זה ההורים, אז הם נבוכים ככה, תפס אותם באמצע המעשה, אבל החליטו שהוא עוד לא בגיל שצריכים להתחיל להגיד לו עוד מה זה מין, כמו בסיפור ההוא, אז האמא מספרת בסיפור, אומרת, תראה, אתה שמת לב של אבא יש בטן, נכון? אז אני בלילה קצת קופצת עליו ש... כדי לשטח אותו ככה, לרדד אותו. אז ילד אומר, אמא, זה לא יעזור לך כלום, כשאת הולכת, באה בייביסיטר ומנפחת אותו שוב. אז כשהוא, אתה ממש רואה את זה, רואה את ה... זאת אומרת... יש כל מיני, כן, אני לא... יש סליחה, סוג של בדיחות שמפילות אותך בפח. זאת אומרת, אתה נסחף לבדיחה, הוא רוצה להגיד את הפתרון, ואז הוא מפיל אותך. לא, לא, דוגמה, דוגמה, רוצים דוגמה, דוגמה. זה מתחיל בתור סיפור, וכל פעם הוא שם לו עוד משהו, כאילו בתחת וזה, והוא מסור מחכה לתגובה, ואחד הצופים אומר, אה, זה היה גווני, אמר, אה, גם לך שם. אה, כן, טוב, זה, אז זה כבר, זה כבר, זה סיפור שדורש, שדורש, כן, כן, תראה, זה, יש את כל הדברים האלה, גם אנחנו ב, אני הוצאתי ספר בזמנו על אלבונות, ושם הסברנו שלפעמים אתה צריך לחכות הרבה זמן או לבונות או לבדיחות מהסוג הזה. הרי דן בן אמוץ מספרים שהוא שנים חיכה שאיזו בחורה שהוא הכיר וזה שאמרה לו, שהיא תשאל אותו, תגיד, למה אתה לא כותב עליי ספר? אז הוא אמר לה, כי את זזה. זאת אומרת, אתה צריך את הדיאלוג עם הזה, זה מהסוג הזה. אבל יש את הבדיחות ש... זה קצת דומה למה שאתה אומר, אבל אני קורא לזה שינוי נקודת המבט. פה לא צריך אומנם מישהו מהקהל, אתה בעצמך עושה את כל המעגל, כלומר אתה לוקח את האנשים לאיזה מקום מסוים או למצב מסוים ונותן להם להזדהות עם זה, ואז אתה פתאום מראה להם איך זה נראה מהצד השני. חברי אהרון שמי, המנוח, שהוא מאוד אהב תעופה, ביקשתי שייתן לי סיפור על, על, על תעופה, על מטוסים, אז הוא סיפר לי שיושבים אנשים במטוס, ועוד אין צוות, והדיילות מכינות אותם, אומרות, או, יש לכם את הצוות הכי טוב וזה וזה, אבל אז רואים עולה הטייס עם משקפיים שחורים, מקל לבן וכלב, טייס. אחר כך עולה הטייס משנה גם כן, משקפיים שחורים, מקל לבן וכלב, אחר כך גם המהנדס טייס, בלינדרים שלושה עברים נכנסים לקוקפיט, והמטוס מתחיל לנוע ולנוע וצובר תאוצה, ופתאום הקהל רואה ממול קיר ענק מתקרב אליהם, ואז הקהל מתחיל לצרוח, ובשנייה האחרונה המטוס מרים את האף ועולה לשמיים. ואז הסגן קברניט אומר לטייס הראשי, תגיד, ומה יהיה אם יום אחד הם לא יצעקו? אנחנו עושים פה את כל העבודה בעצמנו, אנחנו מספרים את זה מכיוון אחד. סיפורים אחרים שנתן לי גם כן חבר שלי, על דווקא בעסקי רפואה, הוא אומר שאישה אחת באה לרופא שיניים, והיא רואה את השם שלו בתעודה, פתאום זה מזכיר לה שהייתה בגימנסיה בהרצליה למד אחד כזה, אבל כשהיא רואה אותו בדרך הזה, הנה הוא, הוא מכיר הכל, הוא יכול לספר, הוא עוד ספר. יש לך בטח את הספר שלי. לא, כשהוא, אני צוחק, וכשהוא ראה את האיש ככה, את הרופא עצמו דרך הדלת, פתאום ראה נלטר קקר כזה עם בטן גדולה, קרח זקן, אז היא אמרה, טוב, נו, בטח השם הזה יש לו עוד מישהו, זה לא שם כל כך נדיר, אבל כשישבה על הכיסא, אז היא בכל זאת שאלה אותו. אמר לו, איפה למדת? אז הוא אמר, בגימנסיה הרצליה. אז הוא אמר, באמת, מתי גמרת? הוא אמר, ב-62. אז היא אמרה, אז היית בכיתה שלי. אז הוא אמר לה, מה לימדת? אתה רואה, זה... פה אנחנו עושים את העבודה לבד. טוב, אני בזה אגמור. גם כן, על אישה שבאה לרופא, מספרת, הנה בטח אתה מכיר, מספרת שהבעל שלה הוא לא שומע, הרטניש, לא שומע. אז הרופא אומר, מה זאת אומרת, מאיזה מרחק, ניסית? הוא אומרת, לא שומע. אומרת, תנסי, תגידי לי, אני רוצה לדעת. אז כשהוא בא, הבעל, פעם הבאה הביתה, אז היא צעקה לו עוד מהדלת, ככה שהיא אמרה לו, אתה רוצה בשר או דגים? שום דבר. התקרב חצי המרחק, שאלה אותו בשר או דגים, גורנישט. כשהוא היה על ידה, היא צעקה לו לתוך האוזן, אתה רוצה בשר או דגים? אז הוא אמר, אמרתי לך כבר פעמיים בשר. הוא לא שומע. טוב, אני מקצר כאן. אולי אני רוצה, ואנשי אנחנו צריכים לסיים, בואו נעשה תרגיל קטן. אמרנו שבסופו של דבר,
אנחנו צריכים ליצור הפתעה כדי לגרום לאנשים לצחוק. אתם מכירים את הספר שירים בהם לילדים טובים שדני דיבר עליו? לא, יופי. אני רוצה להקריא לכם שיר ואני רוצה שתמציאו לי סוף מצחיק לשיר. את השורה האחרונה. כלומר, תנסו לחשוב על משהו שאתם חושבים שיתר החברים שלכם פה בקהל לא מכירים אותו. או לא חושבים עליו, או לא מעלים על דעתם. הסיפור הוא כזה. לילדה אחת היו בעיות במוח, והיו חייבים מיד ראש חדש לה להשתיל. ופנו לתורמים, וחיפשו ללא מנוח, וחיפשו וביקשו ראש, וללא הועיל. ואז, מחוסר ברירה, כשום תורם לא הגיע, ולא היה זמן, ואסור שיהיה עיכוב, החליט המנתח. מה שימצא הוא ישתילה. ומה שמצא היה במקרה ראש כרוב. חזרה ילדה עם ראש הכרוב לבית הספר, ולמדה בסדר, והישגיה היו לא רעים. ההבדל היחיד שהיה בינה ובין שאר חבריה, מה ההבדל בין ילדה שיש לה ראש מכרוב ובין הילדים או הילדות האחרים? בואו נראה. אין אף אחד שמוכן לתת איזה. היינו בנצרת לפני כמה זמן, אז ילד אחד... נפלו להלין. אז ילד אחד הרים את האצבע, ילד רוסי כזה. ילד מכיתה ו'. ממזר, בכיתה ו', ראינו בהתחלה שהוא ממזר. הרים את היד, והשאלה הייתה, מה ההבדל בין ילדה שיש לה ראש עיכוב ובנות האחרות? אז הוא אמר, כמו שאני מכיר ילדות בכיתה שלנו, אין הבדל. או שמישהו אחר פעם אמר לנו, אני לא יודע לגבי ההבדל ביניהם, אבל אם יהיו לילדים, הם יהיו קרוב ניצנים. זה נורא נחמד, באמת. אני כתבתי ככה, חזרה ילדה עם ראש הקרוב לבית הספר, ולמדה בסדר, והישגיה היו לא רעים. ההבדל היחיד שהיה בינה ובין שאר חבריה, להם היה בראש קינים ולא תולעים. טוב, אני חושב שקצת דיברנו על... נשמח לשאלות כמובן. מבחינתנו אנחנו לגמרי לרשותכם אם יש לכם שאלות. מכיוון שדני גם עוסק בתורת הקוונטים, אז אם יש לכם גם כן בתחום הזה... אני רוצה לשאול שאלה אישית. אישית? כן. זה הילדים שואלים תמיד. בן כמה אתה? לגבי האיור והציור, אתה למדת? זה לא אישי בכלל. אני כבר התכוונתי לדבר על חיי המין שלי עכשיו, את אומרת. למדת על זה? או שזה כישרון? תראו, כמובן שצריך כישרון. אבל ככל שאני יותר גדל, ומותר לי גם להגיד מזדקן, אני מבין והבנתי שבעצם המושג כישרון הוא מושג מאוד מאוד מורכב. והרוב הגדול בתוך הדבר שנקרא כישרון הוא מוטיבציה. זאת אומרת שאם אתה מאוד מאוד אוהב לצייר, מגיל צעיר, נגיד לצייר, או תעסוק במוזיקה או לרקוד, זה סימן שגם יש לך כישרון. זאת אומרת, אני לא מכיר ילדים שכל היום יושבים ומציירים, ואחר כך אומרים אין להם כישרון. אין דבר כזה. היה לי כישרון, ואני אהבתי לצייר, וציירתי כל הילדות שלי, במקום הכל. אני אהבתי, כשהייתי ילד, גם לצייר, אהבתי ספורט, לא רואים, אבל הייתי קצת ספורטאי, ואהבתי לקרוא. כל היתר לא. לא אהבתי לימודים, שום דבר. הייתי קורא אנציקלופדיה בבית, אבל מורים לא רציתי ללמוד. ובסופו של דבר, את הספורט זנחתי, כי לא גדלתי מספיק להיות אלוף העולם בעדיפת כדור ברזל, כמו שרציתי. ומאהבת הקריאה, ואהבת הזה, הלכתי לבצלאל. הייתי מאוד צעיר. אני בגיל 19 כבר גמרתי את בצלאל. היום בגיל הזה... הוא התקבל בגיל 15. הייתי בן 15 וחצי. היום בגיל הזה עוד לא נכנסים אפילו לשם. אבל אז זה היה כמו אורט. זה לא היה איזה בית ספר, זה לא אקדמיה וזה. זהו. אבל וחוץ מזה, כל הזמן לומדים. כל הזמן לומדים. אני גם נורא אוהב ללמוד. אם אני לא יודע לצייר משהו ואני צריך לצייר איזה ספר בנושא מסוים, אני יושב, אני לומד, זה נהדר. יש לי נכד. שהוא... יש לו כישרון מאוד... בן כמה הוא? ושמתי לב שאני גם שמאלי, וגם הוא שמאלי. בן כמה הוא? הוא עכשיו בן 11. תראי, האמת שללמוד ממש לפני גיל 15-16 אין טעם. אלא מה? שיצייר. פשוט תנו לו את כל התנאים שיהיה לו את כל האפשרויות לצייר. וכשיגיע לגיל 15-16, אז אפשר להתחיל לשלוח אותו באמת למקומות טובים ללמוד. אבל לפני כן, אני לא מאמין כל כך... אני לא חושב שילד בן 10 או 8 שהולך לחוג, יש לו יתרון. זה לא פסנתר. זה לא נגינה על פסנתר, שאם אתה לא מתחיל בגיל 6, אתה אחר כך תהיה קצת, אולי יהיה לך נחיתות לגבי כאלה שכן התחילו. בציור זה לא עובד. גם בספרות לא, אגב. אין ילדי פלא בספרות ובציור.
זה נכון שפיקאסו עשה ציורים נהדרים בגיל צעיר, אבל אין מושג כזה. נגיד, אתם לא מכירים, אתם מכירים יצירות מוזיקליות נפלאות שנכתבו על ידי מוצרט ושוברט וכאלה בגיל 15 או 12 או 13, ואתם לא מכירים שום ספר חשוב בעולם שקוראים אותו עד היום והוא נכתב על ידי, אין דבר כזה. זה אומנויות יותר קוגניטיביות. אין בהם, ולכן צריך שיהיה איזו התפתחות מסוימת, ולכן לפני ללמוד באופן רציני ציור, לא לפני גיל 15, אבל קודם שיהיה את כל התנאים, שכדי ש... כן. כן. עכשיו בעידן של טלוויזיה, מחשב, טלפונים, אתה כותב ספרי ילדים, איך זה משפיע על מכירת הספרים האלה? תראי, זה נכון שיש ירידה עצומה בקריאת ספרים, אבל מכיוון ש... עד כיתה ג' ילדים עדיין קוראים ספרים. ורוב הספרים שלי אני מכוון עד כיתה ד' או ג', אני לא כותב לבני נוער ואני לא כותב, אני כותב עוד באמת ברמה הזאת שילדים קוראים וכנראה שזה, אני גם מתפרנס מזה טוב וקוראים את זה ואני גם, עכשיו חלק גדול מהדברים שאני עושה זה כבר לא בשבילי אלא באמת מתוך, כנראה שהזדקנתי, מתוך למשל התנ"ך בחרוזים. התנ"ך בחרוזים חרזתי פרק אחרי פרק, לא בגלל שאני נהנה מזה כל כך, אני אוהב תנ"ך, אבל משום שילדים לא יודעים תנ"ך. משום שאתה אומר, אתה אומר להם שמשון הגיבור, הם אומרים שמשון הגיבור, מה הוא היה גיבור? אף אחד לא יודע מה הוא עושה. או אני יודע מה, כלום. הם לא יודעים איזה שאול, הם לא יודעים זה. אז כתבתי, ממש חרזתי זה וזה. או שאני, למשל, הספר הזה, הקרב הראשון בנחל קשישון. זה בשביל הסבתות והסבאים. זה מלך אחד שרצה תמיד להישאר צעיר. והוא חשב שהזקנה זה מחלה, והוא חשב שאם הוא ירחיק את הזקנים מהעיר שלו, אז הוא לא יהפוך לזקן. והוא הרחיק את הזקנים. אבל בינתיים, הזקנים הקימו מדינה, והיה שם כיף, הכל ליד, הכל בשקט, אין זה, לא צועקים, לא זה. ואז התחילו לברוח מהמדינה שלו כולם, לארץ של הזקנים, ואז הוא יצא נגדם למלחמה. והוא הפסיד משום ששכל ותבונה וניסיון, הרבה יותר חשוב משרירים ושחצנות וכו' וכו'. ולא רק זה, הוא גם לעג להם, הם באים לחמנו נגדו בשיניים תותבות, במרק עוף, וזה מה שהם נלחמו וניצחו אותו עם מרק עוף. הטביעו אותו במרק עוף וכל מיני דברים. ומעניין, והרי אנחנו כבר כתבנו את זה בתור זקנים, זאת אומרת, ובוודאי שאנחנו נתנו ייצוג חיובי לזקנים, ובביקורות שקיבלנו אמרו, מה, הם צוחקים מזקנים בספר הזה? זה לא תמיד אנשים יודעים כמה דברים. הבנת הנקרא, מה שנקרא. אני רוצה בעניין הטלוויזיה לספר לכם, יש לנו חבר שאנחנו מאוד אוהבים לצטט אותו, זה אבנר כץ. אבנר כץ הוא גם כן אדם מצחיק, מה? הוא מאייר נפלא, הוא צייר נפלא, הוא גם איש עם הומור מצוין, אבנר זה האיש שפעם מישהו אמר לו תהיה בריא, אז הוא אמר תודה כבר הייתי. אז כשמדברים על טלוויזיה, אבנר יש לו שלוש בנות, אז פעם שאלו אותו איך זה היה עם הבנות וזה, אז הוא אמר, כל פעם שהייתי רוצה שהם יגדלו, הייתי מגביע קצת את הטלוויזיה. עוד שאלות או משהו? תשובות, לפחות. תראי, אני חושב עוד שהילדים היום, אני רואה את התוכנית, מה שאנחנו יודעים בבית ספר הרבה יותר ברמה, הרבה יותר עשיר ממה שאנחנו למדנו, לפחות אני יכול להעיד על עצמי, אבל יש להם גם תכנים שלא היו כשאתה היית ילד. זה ברור, אני יודע. למשל את התכנים שאתה בעצמך כותב, זאת אומרת, יש בספרות ילדים, אמרת, יש ספרות מאוד טובה, קנונית, אני לא יודע, בסדר, אז אולי קוראים פחות תנ"ך, כי אתה קראת תנ"ך, אז תראה, ברור שהיום, תראה, ההיצע הרבה יותר גדול, בזמני לא היה טלוויזיה ולא היה מחשב ולא היה אינטרנט ולא היה אייפד ואייפון וכל הדברים האלה, ברור שזה, יש המון תחליפים. אבל מצד שני זה לא אומר שאת הספר צריך הדבר הראשון לזרוק. אני בעד שילוב של לגמרי, המון דברים לא קיימים, פעם הייתה שכונה, היום אין שכונה. פעם האנשים... לא, אבל מה שהוא טען, הוא טוען שגם בספרים, הוא אומר, היום יש היצע הרבה יותר טוב ממה שהיה לנו. אני לא בטוח. זה לא בטוח. אני לא בטוח, אני לא בטוח. לא שאני לא חושב שאין... לא, לא, אני אגיד לך משהו. הוא היה... אנחנו הרי עוסקים הרבה במולות. אני גם עובד עם כל המולים בארץ, וזה אני רואה את ה... סליחה שאנחנו נדבר ברגע ברצינות, אבל... היום, נגיד, אני סופר ככה מתחיל, שכתב ספר ראשון או יחיד, בא אליי ואומר לי, אני לא מבין את המול. מה? הוא לא רוצה למכור את הספרים, הוא לא רוצה להרוויח. הנה, הוציא לי ספר, ואני בא לחנות, ואני לא מוצא אותו שם. עכשיו, אם זה היה לפני 30, 40 שנה או 50 שנה, השאלה הזאת הייתה במקומה. הייתה זהות אינטרסים עד הרגע שמישהו קונה את הספר בין הסופר ובין המול. היום, כל תפיסת העולם של המולות היא תפיסה מסחרית לגמרי. אין להם שום
קשר לצד האיכותי של הספר. הם מסוגלים אפילו למכור ספרים טובים אם זה ילך. אפילו זה חס ושלום. אבל מול היום בעצם היה רוצה שיהיה לו שני הארי פוטרים, ויותר הוא לא יוציא ספרים בכלל. אבל מה? מכיוון שאתה לא יודע מה יהיה הארי פוטר הבא, אז אתה מוציא בחודש, מול גדול, מוציא בחודש 30-40 ספרים, וכשהוא רואה שאחד מהם מתחיל להיקלט, אז הוא ממית את היתר, ומשקיע את כל היחסי ציבור והפרסום בספר או בשניים האלה. ולכן, יש ספרים טובים בתוך כל המערכת, אבל בזמננו, כמעט כל הספרים היו באיכות מתקבלת על הדעת. והיום יש ג'אנק בלי סוף, עם כל הספרים המצוינים שגם. לא רק זה, היום יש הכוונה. היום מול אומר, זאת אומרת, פעם, סופר כתב מה שהוא רוצה, אני לא רוצה להשוות ביאליק לסופרים של היום, אבל ביאליק כתב מה שהוא רוצה, אני כתבתי שהתחלתי לכתוב מה שאני רוצה, היום יש הכוונה, לא אולי ככה, אולי לא מילים כאלה, אולי תכתוב, השנה זה שנת הספרות, אני יודע, השפה העברית, אולי תכתוב משהו על שפה, היום הם כבר... שלא להגיד, תכניס ילד אחד דתי ואחד אתיופי ואחד זה ואחד זה. וגם גם היום 50% מהספרים הם ספרים פונקציונליים, אני יודע, אבא מתגרש, אמא עוברת דירה, אנחנו משפחה חד-הורית, זאת אומרת, ספרים של איך להתנהג. שבאילוז זה היה, אם אתה נכנס לחנות ואתה מחפש מקביל לזה למבוגרים, זה בכלל לא נמצא בספרות. ובצל ילדים קוראים ספרות לכל הספרים, גם מה שמלמד אותך לעשות קקה ופיפי בסיר, וזה הכל ספרות. אצל גדולים, ספר שמלמד אותך זה נקרא... הדרכה, אני יודע. הדרכה, פנאי, אני יודע, זה... לכן אני לא כך מקבל את המושג הכולל הזה, ספרות ילדים, אני קורא לזה ספרי ילדים. אז, אבל אני כן מסכים שהיום יש ספרים מצוינים, ויש סופרים מצוינים, נגיד סופרת כמו נורית זכי, סופרת... זה לא מ... היום, זה פעם, אבל נגיד... לא, היא כותבת גם היום, אבל מי קורא אותה היום? אבל זה באמת, והיא כבר קיבלה את כל הפרסים שרק אפשר, ובצדק, במקרה שלה. טוב, חברים, תודה רבה. תודה.